יצא או נתן או דיונים עם השירות הסרטים הישראלי שהם ישמרו את זה נגיש לקהל. אני מאמין שכשהטכנולוגיה תאפשר לגישה באינטרנט, זאת אומרת היום אתה ניגש, אתה מקיש גוגל, אתה מקבל מסמכים או תמונות, בעתיד אתה תקבל גם סרטי וידאו. עכשיו, גם היום אתה כבר יכול לקבל. כן, אבל בלי חיפוש. אתה יכול לחפש עם איזה מילת מפתח, אבל זה יהיה הרבה יותר נגיש. ברור. עכשיו, האם אתם מנסים לקחת סרטים קיימים, למשל במלאם, בארכיון צה"ל? אנחנו לא לוקחים, אנחנו מודעים על קיומם, אבל הרעיונות שלנו אומנם מתמקדים בתחום מסוים, אבל אנחנו רוצים להשאיר סיפור חיים שלם. אתה רואה, אנחנו התמקדנו הרבה בילדותך בכל השנים הללו. אז בוא אנחנו נתחיל ברשותך. אז בוקר טוב. בוקר אור. היום יום שני, 8 בנובמבר 2010, ואנחנו שוב במשרדו של מר רפי איתן, ברחוב קפלן 17 בתל אביב, בראיון המשך. הראיון הקודם הסתיים בפיקודך על הפיצוץ הרדאר או אנטנת הקשר בחיפה. מה קורה לאחר מכן? אתם נסוגים, אתם מנתקים מגע, חוזרים לבסיס היציאה. איפה היה בסיס היציאה? שער העמקים. ומה קורה בהמשך? אתם, יש שמחה גדולה בלב, אתה, זה פה, בכל זאת פעולה ראשונה במסגרת תנועת המרי שאתה מפקד עליה. איך אתה מרגיש אחרי פעולה כזו? כן, הייתה התרוממות רוח. דן לנר, שפגש אותי מספר שעות לאחר הפעולה עצמה, לאחר הפיצוץ, אמר לי, טוב, כולנו מסתכלים, האנטנה נעלמה והלב גאה. אבל בפועל, מאחר והאנשים שבחרתי לפעולה היו גם מיגור, גם מרמת יוחנן וגם משער עמקים, אז למעשה כל אחד התפזר למקומו בצורה כזאת או בצורה אחרת, כלומר הכל היה מתוכנן והנשק הועבר לסליקים כרגיל. וזה בשבילי. שם, על השולחן. הנה. תודה. גם את זה אתה יכול לצלם. כן. כן. כן, זאביק, מה שלומך? אני בסדר גמור. אני אמנם חיפשתי אותך לאיזשהו שאלה בנושא תחבורתי, אבל אני יושב כרגע עם הרבה אנשים, אז אני מציע, אני אצלצל לך אחר הצהריים. יופי, מה קורה עם אבא שלך? השבח לאל, טוב. השבח לאל נשמע בדיוק כמוהו. יופי, אז להתראות דביק. תודה. אז כל אחד חוזר לבסיסו, למקומו, מאלו שביצעו איתך. ומה קורה איתך? מה בהמשך? עדיין תנועת המרי עדיין חיה וקיימת. תנועת המרי חיה וקיימת. אני כמובן חוזר לבסיסי. מה שנקרא להכנות לפיגועים נוספים ולאימונים. צריך להבין שאנחנו בימים של אקסודוס, אנחנו לא הצלחנו ברדאר המערבי, ואני יוצא מחדש להכין שורה של פעולות לעתיד לבוא, בעיקר פעולות בגליל המערבי. אנחנו עושים סיורים של מספר מחנות צבא בסביבות חיפה. אנחנו עושים סיורים, אגב, גם של כפרים ערביים,
כלומר, אחת המשימות שהיו לי באותה שנה, אנחנו מדברים על 46-47, באותה שנה זה לתייק את הכפרים הערביים, גם הדרוזים, בגליל המערבי. וזה אנחנו עושים בצורה מאוד שיטתית. ספר כאשר... לי על תהליך של הכנת תיק הזה. כל תיק הזה, הכוונה היא לתת אינפורמציה מרבית על היישוב עצמו, על מספר תושביו, על מספר הבתים, על התוכנית והמיפוי המדויקים של הבתים ביישוב הזה. צריך לזכור שרוב היישובים אז לא היו גדולים כפי שהם היום, הם היו הרבה יותר קטנים. צילומים של קווי החזית של היישוב מכל הצדדים שלו, והעיקר דרכי גישה ודרכי גישה לפעולה. כלומר, במידה ונצטרך בכוח צבאי להיכנס, מהם נקודות החדירה, מהם הנקודות שאפשר להגיע במסתור ממש עד לבתים הראשונים של הכפר, וכיצד לנתק טלפונים, קווי טלפונים, קווי חשמל, קווי מים ועוד. קיבלתם גם צילומי אוויר של צולמו ממטוסים קלים של שירות האוויר? תתפלא, באותה עת לא. עדיין לא. למרות שיותר מאוחר זה כבר היה, באותה תקופה זה לא היה, אבל היו לנו מפות של 1 ל-10,000 של מחלקת המדידות. אתם גם במהלך הכנת התיקים הייתם נכנסים לכפרים במסווה כזה או אחר? בהחלט, היינו נכנסים ליישובים, ותזכור שבאותה עת עדיין הבריטים שלטו, והתנועה גם של ערבים ביישובים שלנו, וגם שלנו ביישובים ערבים, הייתה לגמרי חופשית. היו לך איזה שהם חוויות או התקלויות מסוימות במהלך הכנת התיקים הללו? ממש התקלויות אמיתיות לא היו. אוקיי, אז אנחנו מתקדמים בכרונולוגיה כבר. זה, בפועל אמרת, במסגרת ההכנות לפעולות בבסיסים הבריטיים, לא בוצע בפועל משהו בזמן הזה, בתקופה הזו. נכון. לא בוצע. עד כמה שזכור לי, תראה, אנחנו מדברים שנים אחורנית. אגב, השבוע חגגתי עם רעייתי 50 שנות נישואים. מזל טוב. רציתי לשאול, אנחנו נמצאים פה בזמן שוועדת החקירה של האום מסתובבת כבר בארץ, ומתחיל המתח קצת להתעורר ולקראת הישיבת באום, העצרת, ישיבת העצרת. איך אתה כ... אני אגיד את זה קצת פוליטית. כלומר, מה שקורה זה ש... המתח והפעילות המדינית סביב הנושא הזה שנקרא פלסטינה צבר תאוצה, וכתוצאה למעשה הפעילות נגד הבריטים הונמכה, כלומר ירדה, לא ירדו מחאות, הפגנות וכולי, אבל פעולות אלימות לא עשו, ולמעשה כולם חיכו לתוצאות של הוועדה של האום ועל החלטת האום בנושא. אצלכם עלה המתח במקביל, ההתכוננות, ההכנות, בעיקר מול המגזר הערבי, אני מבין, היה ככל שהמועד הזמן חלף, אתם העברתם את תחומי העניין שלכם מהצד הבריטי לצד הערבי. אני אגיד ככה. הנחיות מפורשות שהנה הולכת להיות מלחמה עם מדינות ערב, דבר כזה לא היה.
בסדר? אגב, באותם חודשים, רפי גינזבורג, תרנגול, הסוללה שלך נפלה. תשים לב, האם זה... בסדר. הכל בסדר. אתה יכול לשים בכיס, זה בסדר. שמתי בכיס. רפי גינזבורג יצא לקורס מיוחד למספר חודשים, ואני התמניתי ממלא מקום מפקד פלוגה א', והעברתי את מושבי מחדש ליגור, שהיה באותו זמן ברמת יוחנן, העברתי אותו מחדש ליגור, ובתור מפקד פלוגה בערך 6 חודשים, עד שעוברתי לחיים ברלב, זה סיפור אחר, היה לי באמת עומס גדול במיוחד, לקבל מחלקות חדשות, שקיבלנו מחלקות חדשות, גם של בודדים וגם של הכשרות, נניח הכשרה שקראנו לה הכשרת גבת באותו זמן, וגם מחלקות של בודדים, לאמן אותם, עדיין הפלמ"ח 50% מהזמן עובד במשקים ו-50% באימונים, אבל השתדלנו לנצל כל שעה פנויה לאימונים. קיבלנו יותר נשק, אני מוכרח לומר, כלומר נשק לאימונים שהיה במחסור לאורך כל השנים, כאן קיבלנו יותר, אבל כמובן נשק קל. איפה אתם עושים תרגילי ירי? אנחנו עושים תרגילי ירי או במטווחים מסודרים, בסדר? שנאמר, פעם היה מטווח בוואדי של יגור. תן לי לזכור. כמעט לא עשינו מטווחי ירי. בוא נגיד ככה. כמעט שאלתי, ולא עשינו. שזה שאלתי. זאת אומרת, כן. יש רבים שאת היריות הראשונות ירו כבר במלחמת העצמאות. ירו כבר בקרב כזה או אחר. Mm-hmm. כמעט ולא עשינו מטווחי ירי. Mm-hmm. פשוט לא היה מקום. אבל באוויר, שהולך להיות עימות כזה או אחר, גם אם האום יחליט כך או גם אם האום יחליט אחרת, הבריטים כבר מאיימים, אנחנו נעזוב את פלסטינה, ואז הדברים מאוד ברורים, והפלמ"ח יודע שהוא יהיה בקו הראשון. תתאר לי בבקשה סדר יום רגיל של מ"פ או ממלא מקום מ"פ, אתה כל יום פוגש את כל המחלקות, או פה יום אחד הולך פה, תאר לי סדר יום ממוצע. שים לב שבאותה תקופה היו לי 5 מחלקות, שזה יגור, רמת יוחנן, שער עמקים, גבת, שריד, והיה לי אופנוע, שעד היום אני מתגאה, שנקרא טריומף, ספיד טווין. אופנוע של 500 סמ"ק, ולפחות פעם בשבוע הייתי בכל מחלקה. אבל זה גם כן, כל פעם שאתה בא למחלקה, אז זה למעשה יום עבודה. זאת אומרת, באופן פרקטי, אתה די מתרוצץ, אבל אתה צריך לעבוד גם במטה שלך, אז לכן העבודה מבוקר עד לילה. מבוקר עד לילה, כאשר כמפקד מחלקה, כמפקד פלוגה, צריך להבין שמבחינת ההרגשה הפנימית, מבחינת הסטטוס, מבחינת
הנושאים שאתה צריך להחליט עליהם, למעשה מפקד פלוגה בפלמ"ח היה אולי מפקד דיוויזיה. מפקד פלוגה, סליחה. בפלמ"ח היה כמו מפקד דיוויזיה, או מפקד אוגדה, שהיה צריך לטפל בתקציבים, באוכל, בנשק, באימונים, בבעיות פרטניות של אנשים כאלה, אחרות, להובלה, בתקשורת. הקשר עם הקיבוצים. כן, זה שורה ארוכה של נושאים ללא גבול. ולכן, כאשר אתה בא ושואל יום עבודה, אז אין ברירה, אתה יום עבודה מלא, כולל שבתות במידת הצורך. באותה תקופה היה מה שנקרא הסזון הקטן. הייתה גם פעילות נגד הפורשים. הפלוגה שלך נטלה חלק בפעילות הזו? התשובה חיובית, היה לנו תא מעצר ביגור ששמרנו עליו. אבל לא אנחנו, למרות שיוצאי פלוגה א', מבוגרים יותר, תזכור, אנחנו עוד צעירים בתקופה הזו, מבוגרים יותר, כן פעלו בתל אביב או בירושלים, באופן אקטיבי או בחיפה, אבל אנחנו באותה תקופה לא פעלנו, אבל עסקנו בשמירה על מספר עצורים. אבל אני אגיד יותר מזה, שבאותה תקופה הפעילות של הסזון גם היא ירדה. כן. זה בגלל זה נקרא סזון קטן. כן. רפי, יש לי שאלה שאני נורא מתלבט לשאול אותך. אתה יכול לשאול. לא, אני צוחק. אם אני זוכר. כי היה לך כינוי בפלמ"ח. הכינוי רפי המסריח. כן, איך קיבלת את הכינוי הזה? תראה, בואו נתחיל מזה שהכינוי בא מבית הספר המחוזי בגבעת השלושה, כשאני בן 15 או 16, כאשר ישבנו בפנימיה והיינו חבורה של, איך הייתי אומר, של נוער שיוצא מהקופסה, ואני אזכיר שמות, בסדר? אז נאמר, גרנו בחדר אחד נמרוד אשל, יוסי ארז ליברמן, רחבעם זאבי גנדי, ואני, הנטמן, אני אז הייתי רפי הנטמן, ושם נוצר הכינוי גנדי לגנדי, ולי נוצר רפי המסריח בגלל הגרביים המסריחות שתחבתי מתחת למיטה. זאת האמת הפשוטה. עכשיו, משם התגלגל הולך הלאה. עכשיו, נכון שחזרתי יום אחד מסיור אחד ליגור, מסיור בחיפה, שזחלתי דרך צינור ביוב, והייתי כולי מתונף, ואז אמרו, הנה, רפי המסריח. אז כלומר, דבר נדבק לדבר, אבל המקור הוא בגיל 15. אוקיי, אני פעם ראשונה שומע את הסיפור הזה, וזה אני חושב שכבר שווה שבאתי. ושם גם, שם גם קנינו את גנדי גנדי. מאחר והוא נהג ללכת בלי חולצה, חצי ערום, והוא היה רזה, והצלעות שלו פשוט בצבצו מתחת לאור. ואז אמרנו, הנה גנדי. בכ"ט בנובמבר, ביום של החלטת החלוקה באו"ם, איפה אתה נמצא? איך אתה... מה קורה איתך ביום הזה? תראה, אני לומר לך שאני זוכר בדיוק מה עשיתי, לא זוכר. אבל אני זוכר את ההחלטה של האו"ם, אני זוכר את השמחה הגואה אצל כולנו. בסדר? השמחה הגואה אצל כולנו,
למיטב זיכרוני, יום או יומיים אחרי זה, אחרי, בזמן ההכרזה אני ביגור. ושאני זוכר, כולם מתאספים בחדר האוכל, וזה אני זוכר, וגם אנחנו כמובן, אנשי הפלמ"ח, שרים, מקבלים מה שנקרא עוגיות ותה, בקושי קפה, אבל עוגיות ותה, שזה הדבר הנהוג, ושרים מישהו על, על אקורדיון, ושרים שירי פלמ"ח, שהם למעשה שירים רוסיים. לתוך הלילה. לתוך הלילה, כן. אתה חשת את המתח שיש כבר באוויר? טוב, ידענו, היה מאוד ברור שאנחנו הולכים לאימות עם הערבים, היה מאוד ברור, בסדר? מה קורה בימים הראשונים אחרי? והיה מאוד ברור, עכשיו, אני לא זוכר מה בא קודם, מה אחר כך, אבל מאוד, אנחנו נכנסים לשורה של פעולות, בסדר? וכאן אני אומר, מיד אחרי ההכרזה, יומיים או שלושה אחרי, אני מקבל הנחיה לעבור לפיקודו רפי גינזבורג, רפי תרנגול חוזר, אני מקבל הנחיה לעבור לפיקודו של חיים בר-לב, שהיה, שהקים בדליה קורס ממקפים, ואתה צריך להבין שלמעשה קורס ממקפים בפלמ"ח, שוב, היה קורס מפקדים אמיתי, שהיום בקושי נותנים את זה למפקדי גדודים. זה מאוד מעניין. כלומר, זה קורס שנמשך כשלושה חודשים, ובהם אתה נותן את כל תורת המלחמה. אתה נותן לממקף חשיבה, עקרונות חשיבה, איך הוא מנתח שדה קרב ברמה שלפחות ברמה גדודית או חטיבתית. זה מה שאתה נותן לו, וזה מפקדי הפלמ"ח ידעו, והכוונה הייתה להכשיר מהר כמה שיותר מפקדים. ולכן זה היה קורס, אני כבר לא זוכר כמה אנשים, אבל זה אחד הקורסים היותר מאוכלסים באנשים, ואני הופך שם להיות אחד המדריכים המרכזיים. אני יחד עם אריה שוורצמן שחר, אנחנו למעשה שני הסגנים, אם אני אומר ככה, של חיים בר-לב, ואני חושב שאני הפכתי שם להיות תיאורטיקן של מדע המלחמה. וכולם ביקשו אותי, וחזרתי על זה עוד ועוד ועוד, ואני מוכרח לומר שזה נשאר בי עד היום. כלומר, עד היום, כשאני נכנס לאיזשהו נושא, אז קודם כל, אני באופן טבעי חושב, איך, מההיקף למרכז ומהמרכז להיקף. כלומר, הדברים האלה שנונים ועוזרים לנתח למעשה כל מצב. הייתי בקורס הזה עד אפריל, כלומר, אנחנו ניקח את החודשים, שזה דצמבר, ינואר, פברואר, עד אמצע מרץ. יצאתי מהקורס מספר פעמים לפעולות. אנחנו תכף נדבר, כן, עליהן. לשורה של פעולות שרובן היו פעולות נגד או פעולות על בסיס של אינפורמציה, מודיעין מוקדם, שפלוגה א'
או הגדוד הראשון עשה, ומדי פעם היה רפי גינדבור קורא לי, או דן לנר קורא לי, הייתי מצטרף, אבל למעשה הייתי כל הזמן בזה, כשגולת הכותרת היא תחילת אפריל, זה משמר העמק. עוד מעט נגיע לזה. בסדר. רציתי לשאול שאלה ככה, אתה הספקת לראות את יהושע גלוברמן לפני שהוא יצא לשליחות שלו, שהוא לא חזר ממנו? תראה, מה זאת אומרת שליחות? זאת אומרת, הוא היה איש יגור, הוא היה חבר יגור. יהושע גלוברמן, באופן מסורתי, נתן הרצאות לפלוגה א', לאנשי הפלמ"ח ביגור. ואני הכרתי אותו אישית מאותן הרצאות, לא מאיזושהי חברות אישית, אבל לפחות אני זוכר שתי הרצאות שלו, שבהן הוא מנתח ניתוח מדיני את המצב של היישוב בארץ באימות עם הבריטים מצד אחד ועם הערבים מצד שני, כאשר הוא נותן את הערכות המצב שלו, מה נעשה, איך נעשה, מה אנחנו צריכים לעשות, מה האפשרויות, מה האופציות, ונדמה לי שההרצאה האחרונה שהייתה מזיכרוני הייתה משהו עוד לפני הרדאר, שאני זוכר משלו עוד לפני פיצוץ הרדאר. מעבר לזה, פגשתי אותו פה ושם בחדר האוכל, אבל זה לא... הוא היה אחד החללים הראשונים במלחמה, כן. כבר בתחילת דצמבר. אבל הוא נסע באוטובוס, עוד כמה שאני באוטובוס, זוכר. באוטובוס, בטקסי, מירושלים. מירושלים לזה, ונהרג ממערב של עיריות. נכון. עד כמה בוא, שאני זוכר. אז אתה, סיפרת פחות או יותר על הקורס שהיית אחד המדריכים הבכירים בו. בוא תספר על הפעולות שנשלפת מהקורס לבצע עוד לפני קרבות משמר העמק. האם השתתפת למשל בפעולה בבלד השייח? תראה, בבלד השייח אני באתי, אבל באתי קצת מאוחר. ואז לא השתתפתי ממש בפעולה, אבל השתתפתי בלוויה של חנן... חנן זליגר. כן, שעל שמו היום זה תל חנן. וכמובן שזה השפיע. השתתפתי, חזרתי מחדש על סיורים אלימים, אני אקרא לזה, בסדר? כלומר, למעשה נקראתי לאותם מקומות שהכרתי מראש. למשל, קובץ הכפרים הדרוזים. צריך לזכור שהדרוזים פעלו אז נגדנו כמו ערבים רגילים. אני לא יודע אם כשאתה מזכיר להם את זה היום, אז הם מתביישים או מסתירים, אבל הם היוו אולי את הסכנה הגדולה ביותר. ואז יצאנו לשורה של סיורים אלימים בכפרים כמו ירקה, כפר יסיף, חלקים של שפרעם, ששם היו דרוזים, ובמיוחד כיוונו את עצמנו לדרוזים, מפני שידענו שבין המערכת הערבית הם הכוח המאורגן יותר מאחרים. מה עם הכפרים בכרמל? אום אל-זינאת למשל. וספיה, כן. נתחיל מדליית אל-כרמל. והוא זפיה. עליתי כמה פעמים לכרמל, נאמר, אתה יודע, חשבתי באחד הימים לקחת תנחדים שלי ולהעביר אותם בשבילים האלה שזכרתי מאז, אבל אין, הכל בנוי שם. היום
אתם גם פעלתם נגד כופרן למשל, נגד, עוד לפני קרבות משמר העמק אני מדבר. כן, זה הכל לפני קרבות משמר העמק. זה היו סיורים אלימים שפה ושם פתחנו באש, בגלל סיבה כזו, בגלל סיבה אחרת, אבל זה לא היה קרב אמיתי. היה קרב בנניח אקו, בסדר? אז כמה פעמים, גם לפני משמר העמק וגם אחרי משמר העמק, סיירנו סיורים אלימים בכוח של מחלקה, אחר כך בכוח של פלוגה אפילו, בפרברי אקו, ומראש פתחנו באש על מנת לבדוק את התגובה. כשאני מדבר על סיורים אלימים, דברים דומים עשינו בכפרים הדרוזיים, כלומר, מראש ידענו לאיזה נקודה, לאיזה גבעה אנחנו באים, פתחנו באש על מנת לבחון את התגובה. האם נטלת חלק בפשיטה על שפרעם? שהייתה, אני מדבר על הפשיטה הזאת של סיקו, של, אתה יודע למה אני מתכוון. לא, יש של שפרעם ויש המערב שסיקו עשה. המערב של, כן, לא, של קריית מוצקין. לא, שסיקו עשה בקריית חיים. בקריית מוצקין. כן. אני מדבר על הפשיטה לשפרעם, כי המערב בקריית מוצקין היה ממש מאולתר ודחוף, אבל הפשיטה על שפרעם הייתה מתוכננת, והאם השתתפת? לא השתתפתי. לא השתתפת בזה. האם יש לך משהו לספר לפני שאנחנו נכנסים לקרבות משמר העמק, שזה סאגה בפני עצמה? איזה פעולה יוצא דופן מעבר לפשיטות, לסיורים האלימים הללו? יש משהו שאני פספסתי פה? אני רק אגיד שאומנם לא השתתפתי בכולן, אבל אני זוכר שמדצמבר עד למעשה שכבר היה ברור שצבאות ערב פולשים, בסדר? עד קרבות משמר העמק, בסדר? כשהיו קרבות משמר העמק כבר היו הכרזות של מדינות ערב שאם מדינת ישראל מכריזה על עצמאות, אז מדינות ערב פולשות. אני זוכר את ההכרזה שהייתה, נאמר, באמצע אפריל של המופתי, שהודיע בצורה מאוד ברורה, וזה היה בכותרות ראשיות בכל העיתונים, אם מדינת ישראל מכריזה על מדינה, אם ישראל, הוא לא אמר ישראל, אם היהודים יכריזו על מדינה, כל צבאות ערב יפלשו שטח הזה, ותוך 48 שעות לא יהיו זכר, כל היהודים יזרקו לים. נאמר במפורש. כלומר, הדברים היו מאוד מאוד ברורים. אבל כשספרנו על הפעולות שעשינו מדצמבר, בסדר? כולל הסיורים האלימים האלה, שכל סיור אלים זה סיור שהיו לנו גם פה ושם נפגעים. היו בערך 50 פעולות רק של הפלוגה הזו. בסדר? כלומר, אני חושב ככה, באיזשהו מקום, בספר של הגדוד הראשון, נדמה לי שהזוג הזה שכתב את הספר, יש לכם את הספר? יש לי את הספר. אז שם הם מפרטים. תהילה עופר, משפחת עופר. משפחת עופר, תהילה וזאב עופר. תהילה, כן. תהילה וזאב. שהם מפרטים משהו שאני אפילו לא זוכר, או שבספר הפלמ"ח אפשר למצוא את הפעולות. אחר כך, כשאנחנו מגיעים למשמר העמק, זה הפעם הראשונה שאנחנו כבר נלחמים נגד צבאות סדירים. או חצי סדירים נקרא לזה. אתה יודע מה? מצוידים היטב. בוא לא. נגיד שצבא הצלה... אני אגיד את זה אחרת. כן. עד קרבות משמר העמק, אתה למעשה נאבק בכנופיות. כנופיות שמתארגנות לפי הנחיה או לפי השראה מלמעלה, אבל מקומיות אוספות את הנשק בעצמן,
מציידות בעצמן, מתאמנות בעצמן. כאוגג'י, אתה יכול להגיד שזה צבא חצי סדיר, זה נכון. אבל הוא כבר בא עם אלפי אנשים מאורגנים ביחידות צבאיות, במפקדי עשרות, מפקדי מאות, בהתאם למערכת שלהם, מפקדי גדודים, תותחים, מפקד חטיבה, תותחים. עם נשק מסייע, תותחים, מרגמות, מערכות מסודרות, עם איזשהו נועל קרב, עם מערכות קשר, כל זה וזה, כלומר, כאן אנחנו כבר עומדים מול מערכת בשבילנו באותו זמן שהיא כבר... מדרגה חדשה. מדרגה חדשה. בטרם אני עובר לקרבות משמר העמק, אתה סיפרת על פעילות שביצעת כנגד הטמפלרים. האם עשיתם גם במהלך התקופה הזאת פעולות נוספות נגד הטמפלרים? לא, לא היה צורך. לא היה צורך כבר. הם כבר לא היו. הם כבר לא היו. אוקיי, אנחנו מגיעים לקרבות משמר העמק. אתה, הקורס שאתה הדרכת בו, הסתיים כבר או שהייתם בעיצומו של הקורס? הקורס לא הסתיים, אבל דן לנר, המגד, מגיע לשיחה עם חיים ברלב, ואומר לו, הנה כך וכך המצב, אני מבקש מספר אנשים, בסדר? כולל אותי, ואני מתמנה מפקד מחלקה שהיא בחלקה היא מאולתרת, היא בחלקה מפלוגה א' ובחלקה היא מבוגרי הקורס, בסדר? ושמים אותי בפלוגה שוב פעם מאולתרת שבפיקודו של שייקה גביש, שאגב למד כיתה מעליי בבית ספר המחוזי בגבעת השלושה, כלומר רק להראות לכם איך הדברים משתלבים, עד היום אגב. ואני מקבל את המחלקה, כאשר אני מקבל אותה עם פקודת מבצע, או יותר נכון, זה לא הייתה פקודת מבצע, זה הייתה הנחיה שתפקידך לכבוש את הכפר שנקרא רובאיה אל-פוקה, זה למעשה הגבעה ששולטת על משמר העמק, וששם ישבו בערך כוח של פלוגה, ומשם צלפו על המשק כל הזמן, וגרמו לכמה נפגעים וכמה הרוגים. כתוצאה מזה אי אפשר היה לעבוד במשק, ואני מקבל את זה אחר הצהריים אחד, אם אני זוכר נכון, אחר הצהריים בשבוע הראשון של אפריל, אני לא זוכר בדיוק איזה יום, אם זה החמישי באפריל או השישי באפריל, משהו כזה, וזה אפשר לראות בספרים, אני פשוט לא זוכר כרגע, ואני במשך הערב, הלילה עושה מספר סיורים על מנת לוודא איך אני עושה את זה בצורה כזו, בצורה אחרת, ואני מגיע למסקנה שאני צריך לפחות שתי מחלקות לנושא הזה. אני מקבל מחלקה שנייה, ואז אני מתווה למחלקות את הדרך גם לנקודת ההיערכות וגם את המסלול של הקפיצות, אנחנו קראנו לזה אז קפיצות, בכיוון לכפר, עד לנקודה שממנה אנחנו מסתערים על הכפר עצמו.
באיזה כיוון תכננת את ההתקפה? מצד למעשה צפון מערב. בסדר? צד צפון מערב, והסיבה לכך זה המדרון שהיה יותר נוח. לא, הגבעה הזו היא כמו חרוט של הר געש, והיה קשה מאוד, חשבתי בתחילה שאני דווקא אעשה את זה מהצד ששם נמצאים הכוחות שלהם, אבל המדרון היה כל כך תלול שהעדפתי את המדרון הזה שאני מדבר עליו. חיים חופי. יצחק חופי, סליחה. חיים חופי זה אחד שעבדתי בשירות הביטחון, וחקה זה שהיה איתי בפלמ"ח, משמש רתק, כלומר, משמש ל... אגב, דיברתם איתו? אני עוד לא דיברתי איתו כי לא הסתדר לנו לוח הזמנים, הוא דחה אותנו פעם, פעמיים, בסוף זה לא... אבל לא, הוא עכשיו באיזשהו בית אבות. בדיור מוגן, אני בדיור יודע, מוגן. דיור מוגן ברמת השרון. כן. אני יודע, אני עוד אנסה פעם נוספת. לא, בדיור המוגן ברמת השרון יש לך שורה של אנשים. אני ראיינתי שם לא מעטים. יש לך ארווין דורון. ארווין דורון ראיינתי. יש לך רהב. איזי רהב, אתה ראיינת. איזי רהב, ראיינתי שם את... טולקה ראיינתי. ראיינתי את, איך קוראים לו? אני זוכר, תכף אני זוכר. אה, זה שהיה... אשר בנתן. אשר בנתן, זהו, גם אותו. ראיינתם אותו. כן, ראיינו אותו. ארתור. ראיינו אותו. זאת אומרת, יש מבחר שלם. יש שם מבחר גדול, אבל חקה לא כל כך, עם חקה זה לא כל כך הסתדר. כלומר, הוא אולי לא כל כך רוצה. אני אספר לך, אם כבר אנחנו מדברים, אני צלצלתי אליו, שאלתי אותו אם הוא יכול במועד מסוים, הוא אמר לא יכול. אחרי כמה ימים צלצלתי עוד פעם, שוב לא יכול. לפעם שלישית הוא אומר, אולי תרד ממני כבר, אתה מבין? זה כאילו, אני לא רוצה שהוא ירגיש שאני... תיסע לשם. אני לא נוסע בלי לקבוע. בסדר, בוא נמשיך. אז חקה היה בסיס אש, זאת אומרת, רתק מתחילתך. רתק האש היה של חקה, שלמעשה הרתק היה נשק קל. למעשה... רק להסביר, כשאני מסתער עם שתי מחלקות, אז באופן פרקטי, היו לי סטנים, רובים מכל מיני סוגים, עוד לא היו הרובים הצ'כים, אז רוב הרובים היו בריטים, אבל רובים ש... אנפילד 4 או אנפילד 5, כבר לא זוכר בדיוק, אבל, ושתי מרגמות 2 אינץ' שהן היו תוצרת של הטעס שלנו, עם מספר פגזים מאוד מוגבל. כלומר, לשתי המרגמות, אם אני זוכר נכון, היו לי כ-25 פגזים. זה כל מה שהיה לי. אבל היה לך ברן למחלקה. והיה לי, לכל מחלקה היה ברן, נכון. עכשיו, ואז כמובן אנחנו נמצאים מוקדם בבוקר בנקודת ההיערכות, מתחילים להתקדם, ומגיעים לנקודה שבה צריך לרוץ ולהצטער, שזה שטח פתוח. אנחנו נותנים מכת אש, ואני קם, ואני, אבל הם לא קמים, החבר'ה לא קמים. ואז אני עובר לאורך השורות עם אקדח שלוף. לא הייתי יורה, בסדר? אבל אני, בנהמת רוחי, אני מאיים.
ואז ואיתי כל הזמן הקשר עמוס, אני לא זוכר את שם משפחתו, שעבד איתי גם בקרבות אחר כך בנגב, ושוב פעם נותן פקודה, ואז אחדים קמים, אבל אני כבר יודע שאין ברירה, ואני רץ קדימה עד הבתים הראשונים של הכפר. למזלי הגדול, הערבים, הצבא של קרוקג'י, ברגע שהבין שיש איזה, הם בטח העריכו שיש כמאה איש שעומדים להסתער עליהם, הם פשוט קמו וברחו. כלומר, כשאנחנו מגיעים לכפר, אנחנו רואים את אחרוני הנמלטים. כיבוש רובאיה אל-פוקה היה למעשה תוצאה של ויכוח. כבד מאוד בין חיים אבינועם ואנשי ההגנה המסורתיים של אז, שדרשו מהגדוד הראשון להיכנס פנימה, לאייש את את העמדות של משמר העמק, וחיים אבינועם אומר לא, יש פלוגה אחת של אחיש שהיא צריכה לכבוש את אבו שושה, ומת למחרת הפלוגה של אחיש כובשת את אבו שושה, זה בפיקודו של מאיר עמית אגב. שוב, רק להראות לך איך הדברים משתלבים בהיסטוריה, שזה מהצד המערבי של משמר העמק. ואנחנו, הגדוד הראשון, הפעולה הראשונה זה בכיבוש רובאיה אל-פוקה, אבל כבר באותו יום אנחנו מתחילים לזנב במערכת של קרוקג'י, איך נקרא הבורס הזה? מה זה הבורס? נו, זה אחד המשלטים. בורס? מה? שכחתי, טוב, אני אזכר. חרבת בית רס? אני אגיד. חרבת בית רס. חרבת בית רס. ואנחנו מזנבים לכיוון מנסי, לכיוון מנסי, אפילו בפטרולים אלימים עוברים את מנסי מצד מזרח, וכבר ממש באותו יום מתחילה ההתקפלות של צבא קרוקג'י. אנחנו לא מסתפקים בזה. אנחנו בלילה למחרת אני מקבל הנחיה, ואני יוצא עם מחלקה לכיוון ואדי ערה, במקום שהיום ערה וערערה, ואנחנו בשניים שלושה לילות הבאים אנחנו מזנבים בכל המערכת הזאת לאורך ואדי ערה ובכביש לג'נין. ולמעשה פרקטית הייתי אומר שאחד הדברים השגיאות שמדינת ישראל עשתה, הייתה לה אז הזדמנות לתפוס את כל ואדי ערה, אבל לא היה מספיק כוח. ללג'ון הגעת? מה? ללג'ון הגעת? ללג'ון? ללג'ון, לא ב... לא אני אישית באותו זמן. רציתי לשאול שתי שאלות בעניין הזה. א', אמרת שחלק מהחניכים של הקורס ממקפים צורפו למחלקה שלך. נכון. אלה היו חניכים שהיו מאנשי הגדוד הראשון ממילא, או שאתה בחרת אותם באופן אקראי, או מה? לא. איך הם נבחרו? זה מי ש... לא אני בחרתי אותם. לא אתה בחרת. מי שנתן, נתנו לי, למעשה, אני אגיד אחרת, שהמערכת הזו, במידה זו או אחרת, אורגנה מחדש אחרי משמר העמק, ואז היא אורגנה מחדש. מי שממקפים חזרו להיות ממקפים, הם כבר היו ממקפים.
כלומר, קיבלו כיתות וכולי. עכשיו, זה היה קורס ממקפים רק של פלמחניקים או גם אנשי חיש? רק פלמח. רק פלמח. שאלה שנייה, מדוע סיפרת שאת הפעולה לכיבוש רובי אלפוקה עשית עם שחר, נקרא לזה? מדוע לא כפעולה לילית מלאה, לא להתחיל את הפעולה הזו בלילה, שאז אתה, יש לנו, אני מעריך יתרון בלחימה בלילה? אני אגיד את זה בצורה פשוטה, מבחינת זמן ומרחב, למרות שהתקיפה הייתה צריכה להיות ב-4 בבוקר, היא עברה ל-6 בבוקר. אז התכנון היה כן לשעת חושך, אבל זה התגלגל ככה. התגלגל. הבנתי, בסדר. זה לא היה בתוכנית להתחיל התקפה עם שחר. נכון. בסדר. אוקיי, אז זה בעצם הייתה, אפשר לומר, טבילת אש אמיתית, עכשיו אני אומר, למרבית הגדוד בעצם. לא, מפני ששים לב, ברובי אלפוקה אחר כך התמשך קרב יריות ארוך של שעות, שאלו בו גם נפגעים. אז אפשר לומר ש... אני זוכר מהקרב הזה הרבה נקודות של צליפה, אני בעצמי... הפעלתי את המרגמה, הייתי מומחה להפעלת מרגמות 2 אינץ' ואז אמרתי, מטווחים רבים לא עשיתי, אבל פה אני אעשה, אבל לא היו לי הרבה פגזים. ועברנו גם לגבעה השנייה. כן. למעשה... ביום? כן, בבקשה, כן. בבקשה. אז עברנו לגבעה השנייה, ומשם טיווחנו כבר על עמק מנסי. כן. ביום, היה יום אחד שבו הייתה הסתערות של קאוקג'י ודן לנר ארגן את הכוח מסביב לעשות להם מעין מערב סגור כזה. איפה אתם הייתם בזמן הזה? זהו, אנחנו היינו בחירבת רס. חירבת בית רס. כן. אוקיי. אפשר... ברור שקרבות משמר העמק מבחינת הגדוד זו טבילת אש של כמעט כל האנשים, זו פעם ראשונה שהם... נכון. זה. מה הייתה התחושה לאחר הקרבות, התחושה של הלוחמים בגדוד? תראה, אני רוצה שתבין. כולנו ידענו שאנחנו נלחמים על הבית. זה היה ברור לכולם. היו אצלי עולים חדשים. אני עד היום זוכר איך שייקי גביש נכנס לעמדות שירו עלינו, ואז הוא בא לסייר בעמדות, ואז כשיורים ואנשים, והוא התחיל לצעוק על האנשים, אמרתי לו, שייקי, לך הביתה. זה... הנה, אתה מדבר פה עם איש שהגיע מפולין לפני 3 חודשים. אז אתה כבר קיבלת מה שנקרא גחלייצים בשפה שלכם. כבר בשלב הזה כבר היו לך... כבר היו לי אנשי גחל. איך אתה מתקשר איתם? תראה, אני אז באותו עידן ידעתי, אני יודע, כ-100 מילים ביידיש, שזה אני יודע עד היום. בעברית, אז אני מתקשר. איך היו היחסים? איך קיבלתם את הגחלייצים? עין מול צוריק. עין מול צוריק. תגיד לי בבקשה, איך היו היחסים? איך קיבלתם אותם? תגיד לי בבקשה, בגילוי לב, איך היה היחס אליהם? מבחינתי, יחס מאוד הוגן. כן. מאוד הוגן, יחס של אחים. כן. חד משמעי. מבחינתי זה היה... אבל אני בא מבית כזה, זה לא... אוקיי. מסתיימים קרבות משמר העמק, ואתם, יש לכם המשימה הבאה. כן, אנחנו מיד מארגנים. כאן, מיד אחרי משמר העמק, קאוג'י נעלם, הגדוד מתארגן, בסדר? אני הופך להיות, אני לא חוזר לדליה, אני הופך להיות מפקד מחלקה אצל שייקי גביש, בפלוגה של שייקה, שמחלקה אחת זה אני, מחלקה שנייה זה גנדי, חבם זאבי, והקרב הבא זה זרעין. בוא ספר על הקרב הזה, שהסתיים לא טוב.
מה? שהסתיים לא טוב. כן, לא... הוא הסתיים לא טוב, אבל במערכת כולה הוא עשה את שלו. כלומר, והיה ויכוח. אני זוכר, היה ויכוח האם צריך ללכת על זרעין או על מוקבילה. מוקבילה היא בצומת של כביש אפולה ג'נין. למעשה, היא היום הנקודה בגדר שעוטפת את שומרון. ולמה? זרעין למעשה אימה על התחבורה לעמק. אבל מוקבילה היא למעשה הייתה המפתח שממנו צבא קאוגג'י נכנס או יצא. ואם כבשת את מוקבילה, אז למעשה סתמת את דרך הכניסה של צבאות פנימה לארץ ישראל של אז, בסדר? אבל יגאל אלון יחד עם, עד כמה שאני יודע, עם יצחק שדה. יצחק שדה היה מעורב בכל הנושא, והחליטו שזרעין היא הנקודה, וצריך לכבוש אותה. והתוכנית הראשונה הייתה של יגאל אלון, והיא הייתה תוכנית שלא אפשרה לזרעינים לברוח. תפסו, הקיפו אותם מכל הצדדים, ואז הקיפו אותם מכל הצדדים, אין ברירה, הם נשארו בבית. אנחנו תקפנו אותם מצד דרום. כלומר, אני וגנדי, שתי מחלקות, אני מצד ימין עם מחלקה, גנדי מצד שמאל עם מחלקה, מצד דרום, תפקידנו היה להיכנס, לחדור לכפר ולהשתלט עליו. עכשיו, עד בערך, הייתי אומר, 200 מטר לפני בתי הכפר, זחלנו בשקט ולא הרגישו בנו. ברגע שהרגישו בנו, פתחו עלינו באש, ואז פתחו עליהם באש מכל הצדדים. אבל הם הרגישו ופתחו באש ו... מיד נפגעו אצלנו מספר אנשים, ואז היינו צריכים להחליט מה אנחנו עושים. זחלנו עוד קצת קדימה, עשינו קפיצה אחת או שתיים קדימה, ואז ביצה אחת שלי ושל גנדי, אנחנו אמרנו והעברנו את זה בקשר. שים לב שמטה הפלוגה היה בערך קילומטר מאחורינו, שם ישב מטה הפלוגה. מה שאמרתי קודם, פלוגה זה דיוויזיה, ושתי המחלקות זה מה שנקרא שתי חטיבות. ובהתייעצות עם שייקה, אנחנו החלטנו שאנחנו נסוגים, מפני שאין טעם להיכנס, והערכנו שאם אנחנו נפות פנימה יהיו 50% הרוגים. ידעתם באותו זמן שההתקפה השנייה של החבר'ה שבאו ממזרח גם היא נכשלה? או הייתם מודעים לקשיים שלו? לא, היינו מודעים לזה שתקפו מכל הצדדים, ונסוגנו, אבל ההתקפה עשתה את שלה. כלומר, כעבור כמה ימים חזרנו, ואז למעשה פרקטית כבר לא הייתה התנגדות. יכול להיות... כלומר, אני אגיד את זה אחרת. מה שקרה בתקופה הזאת בהרבה מאוד יישובים ערביים. כלומר, כאשר אתה תוקף אותם, ולמעשה הם פתאום מבינים שהם לבד בעולם. כל היהודים מסביב, אבל הם לבד בעולם, אף אחד לא יבוא לעזור להם, אז הם קמו והלכו. ואני בוכה עד היום, אני חוזר ואומר, שזו הייתה תקופה שאם להגנה היה קצת יותר כוח, אז כל האזור של ואדי ערה היה בידינו עד היום.
דרך איפה דרך, אגב, הגעתם? אתם יצאתם ממרחביה לפעולה הזו? לא, אני... איפה יצאתם? מכפר יחזקאל? אני מהמחלקה שלי, עד כמה שאני זוכר, יצאתי מ... או ממשמר העמק, אני חושב שממשמר העמק. זאת אומרת, שטח הכינוס, עד נקודת ההיערכות נקרא לזה. נסענו במסעיות. נסעתם במסעיות. כי יש, אני קראתי דעה שמאחר ופעילות רבה הייתה במרחב ים, שמשם יצאו כוחות אחרים, אנשי זרעין צפו בזה והיו מוכנים להתקפה. זה... יש מה... להניח, כן, יש כן, להניח אתה... שכן, כן. יכול להיות שזה... כן. שזה היה כאן. יחד עם זאת, כן. אני אגיד, קו הטלפון מזרעין לחיפה ומג'נין לחיפה עבר דרך עפולה. ואנחנו הזנו. כלומר, אני אמנם לא ידעתי את זה בזמן אמיתי, ידעתי יותר מאוחר, אבל הידיעות היו, אבל הם גם לא נמסרו לשטח בזמן אמיתי. וזה היה ליקוי שתוקן יותר מאוחר. זהו, אז הכישלון הזה, מה גרם לגדוד? מה גורם לכם בגדוד? לא נשברים? שום דבר, כלומר, מתארגנים מחדש. מה, אני זוכר, אני אומר, המחלקה של גנדי נסוגה לפניי. אני נשארתי יותר מאוחר, ובא אליי מישהו מהמחלקה של גנדי, ואמר, בואו נחפש פצועים. חיפשנו פצועים, היה חסר להם מישהו, מצאנו אותו. כלומר, אבל מיד התארגנו מחדש, לא... זה נכון אם אני אומר שאחרי זרעין אתם עולים לגליל? כן. עולים לגליל העליון? כן, אנחנו מדברים כבר, אנחנו עכשיו בסוף אפריל. בסדר? אז אתם... בסוף אפריל, ואז היחידה חייבת להתארגן לעלייה לגליל. כלומר, כל הגדוד עולה לגליל העליון, על מנת... כבר ידוע שמדינות ערב מכינות את עצמן לפלישה, ותפקידה של חטיבת יפתח, היא כבר חטיבה, שזה הגדוד השלישי והגדוד הראשון, זה לבלום את ההתקפה הלבנונית. ולעזור במידה מסוימת להתקפה הסורית. אבל זה כבר ידוע, ואז התכנון הוא של לתפוס נקודות על גבול לבנון לפני שהצבא הלבנוני פולש, כלומר נקודה כמו מלכיה. והגדוד מתכנן את הכניסה שלו לגליל, כולל למעשה, הייתי אומר, ניקוי הכפרים הערביים סביב צפת ובאצבע הגליל. ואז אנחנו צריכים לארגן משאיות. נקודת היציאה שלי אז היא יגור. אנחנו חוזרים ליגור, משם אנחנו מתארגנים. אני, אחד התפקידים שהיו לי בהכנות זה לאסוף משאיות. אני נוסע לסביבות עתלית, דרך כביש בית אורן עתלית, ואני... אז הכביש, החוף לא היה, היה רק מה שנקרא היום כביש 4, ואני אוסף משאיות. אני עוצר משאיות בדרך, אני שואל כל נהג מה הוא, מי הוא, איך הוא וכולי. יש נהגים שאני
לוקח אותם, יש נהגים שאני לא לוקח אותם, אני מסביר להם, אתה נוסע איתי להובלה שתיקח לך יומיים, אולי שלושה, ואחרי זה אתה חופשי. בסדר? לא היה אף אחד שיתנגד. בואו נתחיל ככה, כאשר בערך מכל שלוש מסעיות, שניים לקחתי, אחד שחררתי. גם מכל מיני סיבות כאלה או אחרות. ודיברתי מאוד בנימוס ובאופן תרבותי. וצריך להבין שכולם הבינו שהם חייבים למאמץ המלחמה. וככה אספנו כמה עשרות מסעיות. והגדוד, עם בערך, בסופו של דבר, עם כמאה מסעיות, עולה לגליל. עולה לגליל, ויגאל אלון בחר בכוונה את הדרך הארוכה על מנת שכולם יראו, מפני שזה היה דבר חריג. מאה מסעיות עם חיילים עליהם, נוסעים זה, וזה עשה רושם ענק. כלומר, בדיעבד זה עשה רושם ענק, וכתוצאה מזה רוב הכפרים בגליל בחרו לעזוב מרצונם החופשי. אז אתם נוסעים דרך יבנאל, אפולה, יבנאל, נכון. פוריה, לא, יורדים למטה ועולים, נכון, דרך טבריה. אמת, כן, דרך טבריה. אתם שרים בדרך כשאתם עוברים בטבריה, שישמעו, כן, שזה הפלמ"ח? נכון. שרים, כלומר, נותנים עידוד לכולם. וככה אנחנו מגיעים למחנה פילון, שם אנחנו, שם מתמקמים, גם בפניינים של הצבא הבריטי וגם באוהלים. אנחנו עוזרים לגדוד השלישי שהיה אז בצפת למעשה לטהר את הסביבה של צפת. אכברה שלצערי עד היום נשארה ערבית, אבל אנחנו מנקים אותה. אני גם לא מבין למה אני מגיע עם מחלקה לאכברה. הערבים בורחים, אבל כנראה שלשם הם חזרו בשלב יותר מורה. צפתים גם כן הצטרפו, כאלו שעזרו את צפת נשארו, כן, באכברה גם כן. ומה שאני רק יכול להגיד, שאני לוקח משם אופנוע ששרת אותי אחר כך כמה חודשים טובים, ואני מחביא אותו במחנה פילון. איך אתה דואג שלא יגנבו לך אותו? אני מחביא אותו במחנה פילון, מחביא אותו טוב. תראה, עובדה שנפצעתי במלכיה, עברתי לבית חולים אפולה, משם לגבת, והייתי, נאמר, בגבת עד השבוע הראשון של יוני. ואז אני עם גבס על הרגל, עושה בטרמפים, נוסע למחנה פילון, לוקח את האופנוע וחוזר לסרפנד, הגדוד שלי, עם האופנוע. יפה. שמרו לך על האופנוע שם. לא, לא שמרו, אף אחד לא גילה אותו. איפה הכבאת אותו? כן. איפה הכבאת? במה הכבאת שלא מצאו אופנוע? הייתה שם חורבה. חורבה. הכנסתי את זה בתוך החורבה, שמתי כמה קרשים, שיחים וזהו. העובדה שאף אחד לא נכנס לשם. סיפור נחמד. אז אתם, החלק שלך במה שנקרא מבצע מטאטא, או המבצע הזה, העלייה, זה הפעולה באכברה. כן. אתה לא השתתפת במעלים של הבדואים. ואז אני מחליף פלוגה. כלומר, אני עובר לאסף שמחוני, הוא עושה ממני סגן, אני סגנו של אסף שמחוני, והוא תמיד חזר ואמר שהוא מצטער שלא הלכתי איתו לאורך כל הדרך, עד שהוא נהרג.
טוב שלא היית איתו במטוס. לא, אם הייתי סגן, אז בטח הייתי נשאר במטה. ואנחנו מקבלים שתי מחלקות של אנשי, של מעשה עולים חדשים. גיוס חוץ לארץ, אם אתה רוצה. ויש לי 5-6 ימים לאמן אותם, אולי שבוע, לפני הפעולה במלכיה. וזה עבודת פרך. גם ללמד אותם קצת עברית, בסדר? וגם, ולא הייתה ברירה, כלומר, הם קיבלו ממני גם שיעורים בעברית, גם שיעורים בנשק, גם שם מטווח חופשי היה, לא הייתה שום בעיה בנושא של מטווח, וגם מה שנקרא אימוני שדה, אימוני לילה, לחימה בשטח בנוי, כל זה אנחנו עושים בשבוע ימים. מתי אתם מקבלים את הנשק הצ'כי? אנחנו עוד לא מקבלים את הנשק הצ'כי, רק בסרפן. רק בסרפן? במלכיה לא היה לכם עדיין את הנשק הצ'כי? עדיין לא היה נשק צ'כי. איך הייתה המוטיבציה של אותם לוחמים? אני למשל, הנשק שלי, לאורך כל הדרך הזו, היה אקדח שבן דודי, שהיה באמריקה, בא לארץ, הביא שני אקדחים, היה, למד בארצות הברית, חזר לארץ והתגייס התגייס להגנה, הוא היה חבר הגנה, חזר להגנה, אקדח אחד בשבילו ואחד בשבילי, האקדח הזה יש לי אותו עד היום. איך הייתה המוטיבציה של של החיילים, של אנשי הגחל שאימנתם? הייתה להם מוטיבציה, רצון ללמוד ולהשתלב? מצד אחד הייתה להם מוטיבציה גבוהה, מצד שני, חלק מהם, לא כולם, היו מפוחדים. וזה, אני הייתי אומר שאחד את התחושה הזו, לתת להם אומץ, ואגב, כשאתה נותן אומץ לאחרים, אתה נעשה גיבור. אין לך ברירה. אתה נעשה גיבור. זה, עד היום אני זוכר את זה. עד היום אני זוכר את זה כיצד בכל מיני, אני אקרא לזה, תמרונים פסיכולוגיים, אני תמרנתי כדי ש... הם ירגישו ביטחון. אתם לימדתם אותם גם שירים עבריים, ככה זה? לא. לא אני. לא אתה. אז בוא תספר לי עכשיו על ההתארגנות ועל על העלייה למלכיה, לתפוס את, את ה... בוא תספר לי עכשיו את הפרק של פרשת מלכיה. טוב, פרשת מלכיה היא פרשה שסופרה, אתה יכול לקרוא בספרי... תראה, כוונתו של יגאל אלון הייתה שאנחנו תופסים את הרכס, זה לא מלכיה, זה כל הרכס, מנבי יושע, כולל מלכיה, כולל דרומית ממלכיה. כלומר, זה הרכס ששולט על הדרך. או על שתי הדרכים שבאות בלבנון, ושלפי הערכות והידיעות שהיו בידינו, הלבנונים מתכננים כניסה פנימה, לרדת בכביש של נבי יושע עד בקעת הירדן למטה, וככה למעשה לתפוס את אצבע הגליל. זו הייתה התוכנית שלהם. על מנת לסכל תוכנית כזו, היה צריך למעשה לתפוס את פרשות הדרכים שבאות מלבנון לדרך הזו. שזה למעשה הדרך הצפונית והדרך, הייתי אומר, דרום-מערבית. וזה מה שעשים, זה מה שהייתה הכוונה. והכוונה הייתה להגיע לשם
בלילה שבין 14 ל-15, לתפוס עמדות ולהתבצר, להתחפר ולהיות מוכנים לקרב. הגענו מאוחר מדי. כלומר, למעשה, איחרנו במספר שעות. כלומר, במספר שעות שלא אפשר לנו להתחפר מספיק. או להשלים את העלייה בכלל עד מלכיה בלילה אחד. כן, בלילה אחד. ונכנסנו לקרב. רגע, אבל אתם עליתם, אתם ביליתם יום שלם בחצי הדרך. נכון, נכון. אז בוא תספר ככה. כלומר, ומאחר ואני הייתי עם פלוגה, לא תמיד ידעתי את השיקולים שיושבים למעלה. ששוב, מטה הגדוד היה ברמות נפתלי, שזה 3 קילומטר, כמו 4 קילומטר מהמערך שהיינו בו. שהיום, לדעתי, זה אסור שזה יקרה. אני יודע, מלחמת לבנון השנייה, אז מפקד אוגדה כועסים עליו מדוע הוא לא היה בזה. אני יודע שאחד העקרונות שלי עד היום, בכל מבצע, מפקד חייב להיות במקום הקריטי של המבצע. שהוא יכול להשפיע. כן, אחרת הוא לא מפקד, אחרת הוא... אז הוא יכול לשבת על יד מחשב ולעשות קרב של מחשב. השתהנו בדרך. לא היו מספיק מסעיות, כל שורה ארוכה של תקלות. ולכן הגענו באיחור ולא הספקנו, אני הייתי אומר, להתבצר. בסדר? אילו היינו מספיקים להתבצר, יכול להיות שהקרב הראשון היה שונה. בסדר? ולא היינו נסוגים כפי שנסוגנו, אלא היינו אולי נשארים. איפה הייתה המחלקה, הפלוגה שלך והמחלקה שלך באופן ספציפי? אנחנו היינו בחלק הצפוני-מזרחי. כלומר, אם הכביש הוא בקשת מיני ביושה, מערבה, ואחרי זה העיכול דרומה, בסדר? אז למעשה, אנחנו תפסנו את החלק מהקשת, מאמצע הקשת, מזרחה. היו שם שני יעדים עיקריים, היה את הכפר והיה את המחנה. נכון. יחסית לשניהם, איפה אתם הייתם? צפונית משניהם. צפונית משניהם. כלומר, אנחנו היינו בחלק שלא מאפשר ללבנונים לרדת למטה, אבל לא בשני הכפרים, והלבנונים, אגב, כשהם תקפו, אז הכוח העיקרי שלהם נע דרומה ותקף את הכפר ואת המחנה. את המחנה ואת הכפר. ואנחנו למעשה קיבלנו רתק, איך הייתי אומר? זאת אומרת, קיבלנו הרבה אש של מרגמות צרפתיות של 60 מילימטר, זה מרגמות 60 מילימטר. למעשה, במשך כל היום קיבלנו מתח של מרגמות כאלה, וגם יריות של נשק קל, אבל לא התקפה, החלק שלנו לא היה בהתקפה לא של משוריינים ולא של חיל רגלים, בעוד ש... בחלק העליון הם היו בהתקפה גם של משוריינים וגם של חיל רגלים. דובר, מישהו תיאר שחלק מהתחמושת של המרגמות הצרפתיות הייתה מתרסקת באוויר, מתפוצצת באוויר, זה שרפנל כזה, אתה זוכר דבר כזה? לא זוכר לי. בסדר. אז אתם מגיעים, בוא, אם נתאר את הדברים... כן, זה מספיק שזה
מתפוצץ במגע עם הקרקע. לא, אבל אז הנזק, האפקט של הרסיסים הוא קטן יותר מאשר כאשר זה מתפוצץ למעלה. אתם מגיעים בלילה השני, זאת אומרת, אתם מליתם לילה ראשון, הסתוויתם ליום שלם במהלך עלייה. נכון. עולים בלילה השני ולא מספיקים הרבה להתחפר, וההתקפה החלה בבוקר מיד אחרי שתפסתם את זה. נכון, אמת. הבנתי. באיזה שלב אתה מקבל הוראה לסגת? איך אתה מקבל? בקשר? לא, או... אחרי כמה שעות אני לא מקבל הוראה לסגת, אני נפצע פחות או יותר בצהריים. ואני נפצע, אני מקבל, אני יודע, בערך 10 רסיסים, משהו כזה, בסדר? שהם בחלק הגוף התחתון, אבל אף אחד לא קריטי. נתחיל מזה. כלומר, רסיסים של מרגמה צרפתית, שהיא התפוצצה לפני הרגליים שלי. ואז את הרסיסים שאני מקבל, אני מקבל בכפות הרגליים. ברגליים אני כנראה הייתי עם ברכיים מורמות, ואז רגל אחת מקבלת, אני יודע, 6-7 רסיסים, רגל שנייה גם כן זה 3-4 רסיסים, ובכפות הרגליים ובקרסול. אני מיד חובש את עצמי, לא היו לי מספיק תרבושות, אני זוכר, אז אני מבקש ממישהו ששכב לא רחוק ממני, תן לי תרבושות נוספות, אני חובש את עצמי, ואני מודיע לאסף, שהמפקד שלי, נפצעתי, קח את הפיקוד, ושאני באופן פרקטי פיקדתי על הפלוגה באותו זמן. בסדר? אסף בא, מנסים להוציא אותי, אין מספיק אנשים, לא מצליחים, יש אש, צליפה, ואז אני נמצא, כלומר, מושיבים אותי באיזשהו מקום בשביל שיורד לעמק, לקט קדש. כן. לקט קדש. קדש. קדש, נכון? כן. עמק קדש. שרואים את המשטרה, רואים את ביושה ואת רמות נפתלי. ואני כאילו שותה מים וישן. כשאני מתעורר, אז חושך. ורואים, ואני רואה אנשים הולכים. ועובר על ידי אסף, מסתכל, אומר משהו, ומגיע אינון עזרוני. ואינון עזרוני אומר, רפי, מה? אנחנו נסוגים. ואז אני מנסה לקום, אני יכול, על רגל אחת אני יכול ללכת, על השנייה לא. ואינון לוקח אותי על הגב, צריך להבין, שלא שקלתי אז יותר מ-50 קילו. כלומר, הייתי רזה, פלוס האקדח. ואינון, בעזרתו, בעזרת עוד כמה אנשים, גוררים אותי עד רמות נפתלי. מחליפים אותך, כל הזמן מחליפים אותך על הכתף, לוקחים נכון. אותך. זה גם לא פשוט, זאת אומרת, לא. זה לא פשוט לסוכן ולא פשוט לנסחב. חד משמעי. הליכה כזו ארוכה. אינון עליו השלום נפטר לפני כשנה. אבל גם הוא יכול היה לספר הרבה סיפורים. ואתה... זה נראה ללא סוף הנסיגה הזאת. נראתה בלתי כן, נגמרת. כן, ואז הנסיגה נמשכה. תראה, אנחנו...
כל הגדוד התארגן ברמות נפתלי, כל הפצועים נשארו ברמות נפתלי לפחות עד היום למחרת. למחרת הצליחו להביא איזושהי מסעית שהתחילה להביא את הפצועים. המשטרה פשוט נכבשה, זאת אומרת, כן. הצליחו לכבוש את המשטרה, נכון. אפשר היה לעלות מלמטה. אמת. אז אתה פונית ברכב מרמות נפתלי. אני פוניתי ברכב לצפת. לצפת. אבל מאחר ולא הייתי פצוע קשה, אז הייתי בין האחרונים שפונו. ורק להגיד שגם שייקי גביש נפצע באותה הזדמנות. כן, הוא סיפר לנו שהוא קל לו כשהוא נפצע, ככה הוא סיפר. כן, הוא נכון. קל לו, הוא אמר, חוקה, אתה לוקח. אתה קח את הפיקוד. אתה גם חשת הקלה? לא, אני הצטערתי שנפצעתי. אוקיי, okay. המחלקה שלך ספגה, הפלוגה, אנחנו מדברים על פקוע, אתה סמך מפה. תראה, הפלוגה ספגה, היו לנו... אם אני זוכר, שני הרוגים לפחות שהכרתי אותם בשמות, אבל נדמה לי שהיו בסך הכל שלושה או ארבעה הרוגים וכמה פצועים. מהפלוגה שלכם. אז אתה מגיע לצפת, כמובן לבית החולים, לא של זיו כמובן, שלא היה קיים, אלא בית החולים בכניסה לצפת. בית החולים שהיה בתוך העיר. בתוך העיר. כמה זמן אתה מאושפז שם? תראה, אני נכנס, מגיע לבית החולים, ואז דוקטר טולצ'ינסקי, קרוב משפחה שלי, בא אליי, שזה גם כן הפתעה, אדם שהכרתי, שהוא היה המנתח הראשי של הדסה תל אביב. אז כירורג אחד עשה הכל. זה לא... לא... זו הייתה התמחות, כירורג הייתה התמחות. הוא היה כירורג של הדסה. הוא אומר לי, רפיק, רפיק. כך קראו לי בבית. אני פה המנהל, בסדר? הוא התייעץ איתי לגבי יאיר החלי, אם לנתח אותו או לא לנתח אותו. אמרתי, נתח. ולגביי, הוא אמר לי ככה, תראה, אתה, יש לך, הטלוס שלך מרוסק, אחרי שהוא עשה צילום. אם אני אנתח, אני לא יודע, יכול להיות שלא תוכל להניע יותר את הקרסול. אני מציע לא לעשות כלום, רק גבס שיתאחה כמו שיתאחה עם הרסיס בפנים. עד היום. אז פרט לרסיס הזה בקרסול, לא, יש לי את השאר הוא הוציא? לא, עובדה שכשאני עובר ב... איך זה נקרא? בגלאי בשדות תעופה, תמיד מחפשים אותי. אני תמיד מצפצף. וגם כשמפשיטים אותך זה ממשיך לצפצף. תמיד מצפצף. אחת הבעיות שלי... לצפצף. הבנתי, אז אתה מגובס. שאלתי, חוץ מהרסיס הזה שהשאיר לך במודע, שאר הרסיסים הוצאו? לא, הוא למעשה, אני אגיד ככה, מה שהוא עשה, המקום היחידי שהוא הוציא לי זה פה. נראה. זה הוא הוציא לי. אז גם שם, כי אתה אמרת שקיבלת רסיסים בעיקר ברגל, גם פה קיבלת אחד. תראה עוד פעם? אתה רוצה לצלם? זה משהו, זה להיסטוריה, מה? בבקשה. הוא נתן לך את זה למזכרת? יש לי אותו עד היום. יש לך אותו?
יפה. טוב. טוב. בסדר. יופי, יופי. אז כמה זמן אתה אצלו, אצל הדוקטור קוצ'ינסקי? הוא גם שם לי גבס, כלומר תרבושות, בערך משהו כמו, תן לי לחשוב, מתי היו הקרבות האכזריים בבקעת הירדן? בעמק הירדן אתה מדבר על דגניה? או אתה מדבר על משמר הירדן? דגניה. בדגניה? בוא נגיד עד סוף מאי, סוף מאי. סוף מאי. תראה, כשמורידים אותי לאפולה, בסדר? אנחנו באים לכנרת, ואז יש הפצצה סורית רצינית, קרבות מאוד רציניים. אנחנו לא מסוגלים לעלות למעלה. לפוריה. ולפוריה. אלומות, כן. אלומות, ואנחנו נשארים בכנרת איזה 24 שעות. אוקיי, אז זה באמת התקופה הקריטית okay, של ה... קריטית של זה. אני חושב שזה 25 במאי, משהו כזה. אז הנה, יש לך okay. לוח הזמנים. אז עכשיו באפולה כמה זמן אתה מעניין היית? מעניין שאף פעם לא ניסיתי לראות את זה. לא חשוב. Okay. באפולה מסדרים לי גבר, כלומר, אני בסך הכל 3 או 4 ימים באפולה, מורידים לי את הגבס, חובשים לי מחדש, עושים לי גבס הליכה עם טבעת למטה ומעבירים אותי לגבת. לגבת להחלמה. מתי המשפחה מבקרת אותך לראשונה? בגבת. אמא שלי באה למעשה רק כשאני באפולה אני מודיע להם שאני פצוע. עד אז הם לא ידעו שאני לא פצוע? מושג לא היה להם. לא היה קשר. בכל זאת, קשר הלכותי, אפשר היה להעביר. הרי היו דרישות שלום מכל הגליל לנהל. אז אני לא, ואז אמא שלי קמה ונוסעת, מגיעה לגבת, והיא מאושרת שהיא רואה אותי פצוע. אז אתה נמצא בגבת, מחלים, משמין קצת אולי, אוכל טוב, סוף סוף, ו... אתה פוגש את החברים שלך כבר בסרפן כשהם יורדים, כשהחטיבה יורדת לסרפן. נכון. לקראת ההפוגה, עדיין בקרבות. עדיין בקרבות. ואיזה תפקיד אתה מקבל עכשיו? לא, ואז אני יורד לסרפן דימה אופנוע. אני משתתף באופן וולנטרי בקרבות של לוד רמלה. לא, זה כבר... זה כבר במבצע דני. אז זה מבצע דני. זהו. עד מבצע דני אני לא משתתף בשום קרב. אז אתה פוגש אותם בעצם בהפוגה הראשונה. נכון. כי הם ירדו עוד קודם לכן. אני פוגש אותם בסרפן בהפוגה הראשונה. כי הגדוד השלישי עוד הספיק להשתתף בהתקפה האחרונה לטרון לפני ההפוגה. לא אני. לא אתה. אז אתה נמצא בסרפן, אתה בזמן פרשת אלטלנה אתה בסרפן? בזמן פרשת אלטלנה... אני לא זוכר בדיוק איפה אני, אבל אני זוכר את, אני זוכר את הפרשה. אבל אני לא יושב בתל אביב, אני או בסרפנד או בבית. כן, אז לא היית מעורב בפעילות שהייתה קשורה שם. לא. אז בוא תספר לי על ההכנות לקראת מבצע דני. שאת... אבל בסרפנד אני כבר די פעיל. אני... הייתי אומר, אני עם גבס אמנם, אבל יש לי אופנוע, אז אני יכול להתנוע. כן, אבל אתה לא יכול להיות סמך מפי של פלוגה נכון. זה, אתה לא... בטח מקבל תפקיד מטה, נקרא לזה. אני למעשה עוזר במטה הגדוד. אני, לכן אמרתי, אני עוזר מתנדב למבצע דני. לכל הנושאים האלה, כאשר מה שאני זוכר, איך יצחק רבין גוער בי ואומר, רפי, לך הביתה עם הגבס, בסדר?
אני אומר לו, לא, אני רוצה תפקיד, ואני זוכר שהוא עולה על מוקש בדרך מגזר... אל בריאה. עולה על מוקש, שאני מגיע עם האופנוע שלי למכונית, בסדר? אני רואה את המכונית, הוא כבר לא היה שם. ואני גם מקבל ממולה, אני מקבל כמה תפקידים, תפקידים טכניים, הוא כבר מושיב אותי על ג'יפ, לא אני נוהג, ואחד התפקידים זה לקבל את הגדוד של משה דיין בכניסה בבן שמן. אני מקבל את המקבל. בא משה דיין, אני אומר לו מה שאני אומר לו, על זה שהגדוד השלישי מוכן להיכנס ללוד וכולי, הוא שם עליי זין, בוא נגיד, זה בכלל לא היה אכפת לו. אני מבקש אישור להצטרף לשיירה, אני מצטרף לשיירה שלו. אתה הצטרפת עם הג'יפ שלך? הג'יפ האחרון. לשיירה של של משה דיין. אני פעם ראשונה שומע שזה לא היה, שגם הצטרף ג'יפ של הפלמ"ח, השיירה הזאת. מה חיפשת שם? ירו כמו משוגעים. נכון, הם ירו כמו משוגעים, אבל אף אחד לא ענה להם בשלב הראשון. בסדר? אני, יותר מאוחר אני פוגש את אחי, גם כן, אתה אומר, לראיין אותו. עודד איתן. תן לי את הטלפון. בסדר. הוא היה בגדוד 89. הוא לא, הוא היה בגדוד השלישי. בגדוד השלישי. טוב. בגדוד השלישי, בסדר. הוא נכנס... הוא, אלה עשו את העבודה השחורה בלוד. בסדר? הספקנו לראיין את... את איתמר, המ"פ, היה מ"פ שם. לא איתמר גולני שמת. איתמר ארבל. אני לא מכיר. הבעל של זיווק, סינת הקשר. אבל אני לא מכיר אותו. לא מכיר, בסדר. לא מכיר אותו. אבל אחי, ספר לכם סיפורים על ה... הגדרת התפקיד שלך היא עדיין לא קצין מודיעין. לא, ואז... עדיין לא קצין מודיעין. ואז... יש הקרבות על ג'ימזו, דניאל, בסדר? שאני נמצא שם, אבל אני לא נלחם, בסדר? אני נסחב אחריהם. יש הניסיון לתפוס את לטרון, אם אתם זוכרים, עם סיקו, שאני פוגש את סיקו אחרי ה... איך הייתי אומר, המפלה הנורא שהייתה לו. מה? מחיר בית קוריקור. כן. אבל אני לא נלחם, אני עדיין עם גבס. ואז כשאני חוזר, אסף שמחון עם הציע, הוא אומר, תראה, אתה לא יכול להיות עכשיו מפקד פלוגה, אז בוא תהיה קצין מודיעין, הנה עכשיו מינו את גנדי קצין מודיעין של החטיבה, אתה תהיה קצין מודיעין של הגדוד, אני מסכים. ואז אני עוד בהפוגה. אני חושב, אני מהראשונים שירדתי לנגב, אני מדבר, אם אני זוכר נכון, יוני, אני לא זוכר באיזה תאריך. לא יוני. לא יכול להיות יוני. לא יוני? כי מבצע דני היה ביולי, 9-19. אז לא יכול להיות. אז, אז ביולי, אוגוסט. ביולי, אוגוסט, כן. אוגוסט. כן. מיד אחרי מבצע דני. לא. אבל כשחטיבת הנגב עוד בנגב, לא. בסדר? עכשיו, היה מבצע ביולי, נדמה לי, שקראו לו מבצע גיס, שאתם השתתפתם בו, הניסיון לפתוח את הדרך לנגב. לא הייתי בו. לא היית בו. לא. אני... טס לנגב, אני לא הולך ברגל, אני טס, אני באמת לא זוכר את התאריך, בסדר? אבל הוא מיד אחרי מבצע דני, זה אני זוכר. מתי מורידים לך את הגבס?
את זה אני לא זוכר. זה כבר היה בנגב? אני חושב שירדתי לנגב, כבר לא היה לי גבס. זאת אומרת, אתה יודע מה? אחרי מבצע דני, באיזשהו מקום, מורידים לי את הגבס, אני... אתה מרגיש נוח? זאת אומרת, הרגל אני, עובדת? הרבה, הרבה חודשים עוד הלכתי עם מה שנקרא גרב אלסטי כזה. אבל הרגל מתפקדת. הרגל מתפקדת כמו עד היום, קשה לי ללכת. כלומר, אני למעשה צולע מפני שאני לא מניע את הקרסול. אני מניע אותו, אבל לא לצדדים אני לא יכול, וככה תנועה קטנה מאוד. אני רוצה רגע לחזור ללוד. בזמן הסיפור של לוד והכיבוש שלה מחדש, והגירוש, אני קורא לזה במקרה הזה גירוש של הערבים, אתה נמצא בעיר? תראה, אני זוכר את הגירוש. אני לא נשארתי בעיר. אני נכנסתי ויצאתי. אבל נכנסתי ויצאתי, נשארתי בבן שמן, ואחר כך אני חוזר, אחרי שהגדוד השלישי נכנס, ואני צופה בשיירה. מה זה עושה לך? צופה בשיירה, מה שיותר ייצאו יותר טוב. זה מה שאני אומר. ואני אומר את זה בגלוי, בצורה ברורה, אני חשבתי שצריך להוציא את כולם. טוב. אני חוזר עכשיו לנגב, זאת אומרת, אנחנו נמצאים, ממשיכים בנגב, אתה מגיע לשם בטיסה, איפה מתמקם המטה של הגדוד ושאתה חלק ממנו? איפה מתמקם המטה? תראה, המטה ברוחמה והגדוד במשמר הנגב. אבל כשאני בא בהתחלה, אני מוכרח באמת להסתכל בתאריכים עוד פעם, בסדר? כדי להבין איפה אני נמצא בתאריכים. למשל, מתי חירבת מחז, אתם זוכרים? ספטמבר. וספטמבר. תראו כמה זה מהר. זאת אומרת, אני מגיע נניח בשבוע הראשון של אוגוסט. סביר. מה? בהחלט סביר. סביר לגמרי. נכון. טוב, אני מגיע הרבה לפני, חטיבת הנגב עוד נמצאת. אני מקבל מהם ג'יפ, המטה שלהם ברוחמה, גם שלנו אחר כך היה ברוחמה, גם שדה התעופה ברוחמה. ואני, הסיור הראשון שאני עושה, זה בקו פרשת המים. כלומר, קו המים, שזה, אני זוכר את הסיור עד היום, שאנחנו מתחילים בסעד וגומרים בנירים, חוזרים חזרה, דורות, נירם, וזה הדבר העיקרי שהם אומרים, שאתה צריך לקבל. יש, ואני מקבל תמונה של כל היישובים. כשאת הסיור הזה אתה עושה בחפיפה עם מישהו מחטיבת הנגב, או שאתה עושה את זה לבד? אני עושה את זה באופן מעשי, עצמאי, אבל מלווים אותי. בכל נקודה מלווים אותי. ואני חוזר חזרה למטה, אני מקבל את ה... תמונה מלאה של היישובים, של של אני זוכר את היישובים המנותקים יחסית, כמו רביבים, צאלים רביבים מצד אחד, ונבטים ובית אשל מצד שני, שנבטים ובית אשל מנותקים לגמרי, אלא יש שדה תעופה קטן שמביאים להם אספקה, אספקה או מה שהם צריכים. ואני חוזר חזרה לצריפין. כלומר,
השיעור הראשון היה של מספר ימים, יומיים, שלושה, חוזר חזרה, אני הולך לאסף, שהתמנה בינתיים, התמנה קודם בסרפן סגן מפקד, עכשיו התמנה למפקד הגדוד. למה הוא התמנה למפקד הגדוד? אני לא יודע, למה? כי הוא... דן לאנר עזב. לא בגלל דן לאנר, אלא... לפני דן לאנר ובינו היה מישהו. מי? אני חושב שאינון. מה? אינון, לא? לא. אז מי זה? אה, לא. אינון אף פעם לא היה. מה? לא אינון. אני תכף אזכר מי זה. הוא בגלל הכישלון שהיה במבצע גיס בפלוג'ה, אז הוא מינו את אסף שמחוני במקומו. תכף אני אזכר מי זה היה, שם מוכר לי. יכול להיות. אוקיי. לא זוכר, אני גם אם הוא לא בא לתודעתי. ואז עם אסף אני בא ואומר, אני מסביר ואני אומר שלמעשה, באופן פרקטי, אני בא לאסף ואומר, קצין מודיעין, אני צריך פלוגת סיור. ולמעשה אולי אני מקים את אחת מפלוגות הסיור הראשונות בצבא ההגנה לישראל. אמנם, ואז אני מסביר כמה ג'יפים אני צריך, כמה הפטרקים אני צריך. ואסף, ואני בוחר את האנשים, אני בוחר את האנשים מבין אלה שהכרתי, כלומר, אני זוכר יפה שבחרתי כסגני את אברהם שלום. עוד נגיע אליו. עוד נגיע גם אליו. ועוד מספר אנשים, ואני אומר, אסף, אני צריך לפחות 10 ג'יפים ו4 הפטרקים. אני מקבל בערך חצי, בסדר? ואני, ועם כל אלה, הם יורדים ביבשה, אני יורד במטוס, ולמעשה, שבוע יותר מאוחר, אני עם פלוגת ציור בנגב. אתה, כשאתה... שאני בוא... אומר שזה אחד הדברים החכמים שעשיתי. למה? מפני שהיו לנו... מספר שבועות עד תחילת קרבות ואנחנו חרשנו את הנגב, הגענו לנבטים, לבית אשל, לרביבים, לנירים, כלומר חרשנו את הנגב. שם אני מקבל גם מטוס סיור ואני עושה תאונה אחת עם המטוס על יד נירים. איך? לא אני, הטייס עושה. ברור, תספר איך זה קרה. כלומר, אני לוקח איתי את אחת מהחברות שלי, שעוד מגבעת השלושה, מרים לנדאו, אבל אני אומר, אבל לפני זה עשיתי טיסות ציור מעל מה שנקרא היום רצועת עזה, או מעל עזה. כולל צילומים? כולל צילומים, כן. כולל צילומים, אני אגיד כבר, הניסיונות הראשונות, שלי בצילום, ותבינו שאני מומחה בצילום, אמנם לא במכשור של היום, לא במכשור הדיגיטלי. אני אמנם יש לי מצלמה דיגיטלית, אבל אני לא שולט בה כפי ששלטתי במצלמות הקונבנציונליות. אבל שם אני מתחיל את ההובי הזה שלי, עם הצילום. כשאתה גומר את הסיור הראשוני הזה בנגב ואתה לומד את השטח, אתה מאתר מול מי אתה מתמודד. אז יש לך צבא מצרי ברצועת עזה ובצירים האלו. מה, אני אגיד בדיוק. והבדואים, כן, והבדואים. אני אגיד מה אני מוצא. זהו, בבקשה, זהו. אני מוצא שכביש עזה באר שבע, בסדר? שהוא חוצה את הנגב לשניים. הוא למעשה כביש מצרי, המצרים נוסעים בו. אמנם מצד אחד יש דורות, רוחמה, משמר הנגב, שובל, בסדר? ומצד שני נירים, רביבים, צאלים, אבל המצרים נוסעים בו. וגם אנחנו נוסעים בו, אבל המצרים נוסעים בו, אנחנו משתדלים לא להיפגש איתם.
אחד. שניים, שהנגב מלא בדואים. מלא יישובים בדואים, שחלקם חצי בנויים וחלקם אוהלים, אבל מלא בדואים. ואני מגיע למסקנה שאם אנחנו לא מתארים את כל הסיפור הזה, אין לנו סיכוי. מפני שאתה לא יכול להיות עם האויב גם בבית וגם בחוץ, במיוחד שמזהירים אותי כל הזמן שיש מוקשים. ובאמת באותם ימים אומרים, הנה, הג'יפ הזה עלה על מוקש, ההוא עלה על מוקש, זה מצא מוקש ועוד. ועוד. ואז אני מקבל את הרעיון, ההחלטה היא אחר כך הייתה של אסף, אבל למעשה הייתה החלטה שלי, של הביצוע. אני אומר, אני יש לי פלוגת ציור, תודה רבה, אני מפנה את כל הנגב. לא היו ניואנסים, היו חלק מהבדואים שהיו ידיד, נקרא לזה, לא עינים אותם. שבט אחד, אלוזייל, שבט אחד שהוא היום מייצר את רעת, אלה אמרו לי להשאיר אותם, מצאתי ואדי בין שובל למשמר הנגב, והבאתי אותם לשם, זה היום רהט. והשאר פונו לחלק להר חברון וחלק לעזה? נכון, המזרחים להר חברון והמערבים לעזה. לא הרגנו, עד כמה שאני זוכר, לא הרגנו אף אחד. וגירשנו אותם באופן תרבותי. כלומר, הייתי בא ואומר, יש לכם 24 שעות, תודה רבה, להתפנות. בדרך כלל הם לא התפנו, ואז באנו, אמרתי, תודה רבה, אמרתי לכם להתפנות, לא התפניתם, אני אראה לכם דוגמה מה אנחנו נעשה, והייתי שורף אוהל אחד. ועכשיו אמרתי, יש לכם כמה זמן, תתארגנו, תעברו. אתם רוצים שאני אעזור לכם? אני אעזור לכם. והם התפנו. אתה כקצין מודיעין, אתה גם עוסק, חוץ מסיור, צילום ודברים כאלה, אתה גם פוגש אנשי, עוסק במודיעין אנושי, יומים? לא, לא, אני לא הייתי 504, לא עסקתי במודיעין של שדה. לא, אפילו לא הייתה לי מערכת ההזנה שלי. כלומר, הייתה מערכת ההזנה בחטיבה, לא הייתה בגדוד. ומהם הייתי מקבל את הידיעות. ואף אחד לא ניסה לשאוב אינפורמציה על הצבא המצרי בעזה, ברצועה, מאנשים, מאנשים שגרו שם, מערבים? לא. לא גרו שם. לא, גרו בעזה, בבית חנון. בעזה. גרו אנשים. אתה מתכוון, מה שנקרא... שטינקרים. מודיעין, שטינקרים. כן, אני שואל, אם לא היה בכל המציאות... היה, אבל לא אני. לא אתה. אבל אתה קיבלת... אלה... שאני כרגע אפילו לא זוכר את השמות, מי שהיה קצין המודיעין הפיקודי, היה צ'יפאב, זורבבל. זורבבל ארבל. כן, אז הוא היה בא אליי, בסדר, שם נוצרה מערכת ידידות, אחר כך הלכתי לעבוד איתו בתקופה מסוימת, והיה משתף אותי, שלחנו הנה איש, שלחנו לשם, אבל זה הוא עשה. כן, אבל אתה קיבלת את התוצרים, אתה קיבלת את המידע שלי. אני קיבלתי מגנדי. גנדי היה מקבל את התוצר, הם מעביר אליי. עכשיו, אנחנו... המבצע הראשון שאתם עסקת בו, בזה זה היה מבצע יואב כבר, או הכנות למבצע יואב. לא, חרבת מחז קודם. חרבת מחז, נכון, אתה צודק, שכחתי את הפרק הזה. בוא תספר על ההשתלשלות של הקרבות הללו. חרבת מחז זה למעשה אני מדבר כבר שוב פעם, אני לא זוכר, זה ספטמבר? ספטמבר, ספטמבר, בוודאות. כאשר אנחנו כבר יחסית נקיים מבדואים,
אנחנו כבר מסוגלים לנסוע, למשל, מהאזורים, אם אתה רוצה לחשוב, כמו שהיום להב, קיבוץ להב, לנבטים. אבל באר שבע היא עדיין מצרית, בסדר? והכביש באר שבע, הסלוג' באר שבע ניצנה, הוא לחלוטין בידי מצרים, ולכן רביבים היא למעשה מנותקת. עכשיו, ואז יום אחד אני לא יום ואנחנו מחזיקים טילים, שורה של טילים. אחד מהם זה טל קונטרה, שבקרקעית שלו יש באר מים שנקראת ביר אבו ג'אבר, ודוב אלה גוטסמן מקבל את האחריות במפקד מחלקה לשבת על המשלט הזה. ואז גדוד מצרי תוקף אותו. בתחילה תקיפה רק בעיריות, ואז ברגע שזה מתחיל אני בא אליו, אני עולה למשלט, ואז דוב אלה מסביר מה קורה, אנחנו יושבים, המצרים למעשה תוקפים באש, ואחרי שעתיים שלוש נסוגים. ואז אני קובע איתו שאני חוזר לפיקוד של החטיבה לשאול מה לעשות הלאה. האם לקבל תגבורת, לא לקבל תגבורת, והוא מעביר את הפיקוד לסגן שלו, ואנחנו נוסעים לחטיבה, ובחטיבה מתגברים אותנו בהפטרק עם תותח 20 מילימטר, ואנחנו חוזרים חזרה. ובדרך חזרה, הכל בדרכי עפר. אני נוהג בג'יפ, אני רואה לפנה, אז עוד ראיתי טוב. אני רואה קצת עפר תחוח בצד הדרך, אני נעצר, ואנחנו חופרים על יד העפר התחוח, מגלים מוקש. מוקש, ושזה היה למעשה בדרך שהיא היום הכביש לבאר שבע. לפני צומת בית קמה. ואז אני מביא את דוב אלה חזרה למשלט שלו, ואני נוסע חזרה לפקד למולה, ואני אומר, מולה, ויושבים מולה ומשה קלמן, שהיה למעשה סגנו של מולה, ואני אומר, אין ברירה, צריך לדחוף את התושבים הערבים מזרחה עד לגב ההר, עד לרגלי ההר, לרגלי הר חברון, וזה יכול להיות, במידה ותהיה מלחמה, פריצת דרך לחברון. והם מתווכחים איתי, מתווכחים, בסוף הם מסכימים, מעבירים הוראה לאסף שמחוני, מפקד הגדוד, להושיב שם מחלקה, ואנחנו תוקפים את חיר בית מחז, תוקפים, היו שם רק זה, ותופסים את חיר בית מחז, שהיא ממזרח לדרך, כמה קילומטרים מזרח לדרך, וכאן, ואז המצרים, שקודם ניסו לתקוף את דוב אלה בתל קונטרה, עולים על חרבת מחז. פה יש לי שאלה, לפני שאתה נכנס לפירוט ההתקפות.
יכול להיות שהמצרים... אבל אנחנו עשינו על זה סרט. אני יודע, מכיר, קיבלתם? הייתי בסרט, הייתי ב-50 שנה שהיה לאירוע, אני הייתי... אז לא הייתי. אני חושב שהיית. לא, באחד האירועים הייתי, אבל באחד האירועים, באחרון לא הייתי. ב-50 שנה אתה היית. יכול להיות. אני זוכר אותך. עכשיו, האם המצרים תקפו את תל קונטרה ובעצם הפרו את ההפוגה בכך, בגלל שתל קונטרה נתפס לאחר שההפוגה קמה וזה היה מעין קביעת עובדות בשטח? אני מניח, כן. אתה מניח. כן? זה לא שהמשלט הזה נתפס. לא, הוא נתפס, הוא נתפס בתקופת ההפוגה. למעשה, כשחטיבת יפתח נכנסה לנגב, היא על מנת להגן על הנגב, מה שעשה. על המנחת ברוחמה. היא פינתה. על המנחת ברוחמה, כן. כן, היא פינתה קודם כל את כל המערכות הפנימיות, ואחר כך היא אמרה, אנחנו צריכים להגן על רוחמה, על היישובים, ואז היא תפסה את הטילים החיצוניים. ברור. עכשיו זה ברור הכל. עכשיו בוא תספר לי על השתלשלות הקרבות שעברו מיד ליד וכולי, על כפי שאתה מכיר אותה, וחלקה הייתה היית מעורב ממש אישית. תראה, להגיד לך שאני זוכר בלי להסתכל בכתובים. מה שאתה זוכר. אני לא נכנס פה לדקויות, אבל אתה בטח זוכר את השלבים העיקריים בטח. תראה, הקרב הראשון או הנסיעה, הקרב הראשון, התפיסה, אני זוכר, הייתי בה. בנסיגה הראשונה לא הייתי. בסדר? שהיא הראה בלעדיי, אני... מי זה היה אז בקד המחלקה? אני חושב מוניק. מוניק, כן. מה? כן. מוניק היה. הוא מת כבר. אני לא בטוח. לא, הוא חי. אז זה היה קרב אחד. הם נסוגים לתל קונטרה. נכון. נסוגים לתל קונטרה, אבל הם עדיין בשטח, אבל המצרים תופסים את השטח. אני אגיד כקו מנחה לכל, למצרים כנראה לא הייתה כוונה להחזיק שם חיל מצב קבוע. מאחר, ובכל התקיפות האלה, הלוך וחזור, הם לא, כלומר, זה לא כמונו, למשל, שאנחנו החלטנו שתל קונטרה הוא מוצב קבע, ואז מיד התחלנו לחפור, וכולי. הם לא עשו את זה אף פעם בחרבת מחל. בסדר? למעשה הם השתמשו בחפירות שאנחנו חפרנו, או בכפלי קרקע שהיו קיימים. הם לא אף פעם, למרות שהם תפסו את המקום פעמיים או שלוש, הם לא התבצרו בו. עכשיו, תראה, הקרב שאני זוכר מאוד יפה, זה למעשה הקרב של סיקו, הנסיגה של סיקו. בסדר? הנסיגה של סיקו שקדמה לה, שוב פעם שלא הייתי, אבל קדמו לה נסיגה שבה איבדנו 5 אנשים. 5 אנשים שהם קרטו להם את הראשים. בסדר? ואני, מה שאני זוכר יפה, שאני באתי לשם, אחרי שכבשנו את זה מחדש, וניסינו לזהות גבייה, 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 מי. ולא את כולם הכרתי אישית, אבל זה היה מחזה שאני זוכר אותו עד לרגע זה. ואחר כך... הנסיגה של סיקו הייתה מאוד, היא הייתה
בשעות אחר הצהריים, כל מטה החטיבה, כולל מולה, כולל משה קלמן, כולל אסף, עמדו וצפו בה מגבעה סמוכה. זה כתוב באיזשהו מקום. אני עם הג'יפ נסעתי הלוך וחזור ואספתי פצועים, ציוד. סיקו היה מאוד מאוד מדוקה. וגם היו לו כמה הרוגים שם, לא זוכר בדיוק כמה, זוכר את זה עד לרגע זה. איתי יחד, אגב, היה בן דודי, זה שהביא לי את האקדחים, בסדר? כלומר, היינו על אדמת הנגב שלושה. אחי, אני ובן דודי. כלומר, עליו, בן דודי עליו השלום, גם הוא נפטר. מה עוד אני זוכר? ואחר כך אני זוכר את הכיבוש מחדש ואת המאבק עם, עם הזה. אני זוכר את ההפטראק עם ה-20 מילימטר. שעשה עבודה יפה מאוד. כן, מאוד יפה, כן. אז אתה צפית, אתה ראית מרחוק את ההפטראק כן, שמגיע ותוקף נכון. את הטור המצרי. נכון. מאיזה טווח אתה היית? אתה ישבת, היית בגבעה... כן, אתה אומר גבעה סמוכה, זה... כל הזמן נסעתי עם הג'יפ, הלוך וחזור. לפעמים... אני למעשה, מבחינת מטה החטיבה, אני הייתי היחידי שמסתובב. ידעתם שמולכם עבדול נאצר? לא. וגם אם היינו אומרים... לא, סתם אני אומר. השם לא היה אומר לכם. כן, שום דבר. אבל זה היה התקפה הסופית, זאת אומרת, זו הייתה הפעם האחרונה. זו הייתה הפעם האחרונה. אז מסתיימים קרבות חרבת מחז. עכשיו, קרבות חרבת מחז הם הקרבות שלמעשה קבעו את הקו המזרחי שלנו. וצריך להבין שהם גם קבעו למצרים את ה... את... את תחומם שלהם, וכשהתחילה המבצע יואב, למעשה הם הגנו על הקו שלהם ולא ניסו לפרוץ. כלומר, צריך, ואם הייתי אומר, מה הועילו קרבות חרבת מחז, הייתי אומר, זה לקבע את המצרים בקו ולא להתפשט. תראה, מבצע יואב, הכוונה הייתה לפרוץ את הדרך לנגב. גם לפרוץ את הדרך לנגב וגם להוציא את המצרים מהאיום על מרכז הארץ. צריך להבין שהמצרים עד מבצע יואב יושבים יחסית קרוב לתל אביב, אם אתם רוצים לחשוב על זה. ישר עד הלום. כן. עד הלום, שזה אשדוד. אין מה לעשות. ואז הכוונה גם לפרוץ. עכשיו, לצורך זה ריכזו את, את גבעתי, שהמפקד היה גבעתי, אבל הסגן שלו היה צ'רה. הסגן היה מאיר כדוידסון, אני חושב. אני חושב. צ'רה היה מגד. אני חושב. אבל אולי בתקופה הזאת כבר צ'רה היה סמח"ט. צ'רה היה... תראה, אני מדבר מפני ש... אני אסביר לך מה אני עשיתי. תראה, ואז התפקיד של הגדוד הראשון היה לטפל בחוליקת ובין חוליקת לבית חנון.
התפקיד של הגדוד השלישי היה לתפוס את הגבעות מעל בית חנון, למעשה לשלוט על הכביש, ועל ידי זה גם לאיים על המצרים וגם להגיע למצב שנוכל לקטר את היחידות המצריות. מצד אחד עשינו כיתור, אבל לא היה לנו מספיק כוח להרוג אותם, זה סיפור בפני עצמו, אבל זה מה שאמר לנו, והיה צריך לתאם בין גבעתי ובין חטיבת יפתח, ואז שולחים אותי לעבור דרך הקווים המצריים עם ג'יפ, ואני בוחר לי את הדרך איפה לעבור לפי הידיעות שהיו לי, בסדר? נסעת מברר לנגבה? מברור חיל לנגבה? כן, אני לא מברור חיל, קצת יותר... אני למעשה נסעתי בלילה לרגלי חוליקת, בכוונה לרגלי חוליקת, שידעתי שבחלק הזה הם, תהיה פחות שמירה שלהם, מפני שהם יחשבו שהמערכת הזו שמורה, ואני עם ג'יפ בודד עובר עם שלושה אנשים. מי היה איתי? אני אפילו לא זוכר מי היה איתי. ואני מגיע לחטיבה של גבעתי, ואני מבקש לבקד החטיבה, נותנים לי את שרע. שרע זכר את זה לפני מותו, איזה שנה לפני מותו ישבנו, ואלינו זיכרונות, הוא זכר יותר ממני. בסדר? ואני נותן את מפת הקרב, ואנחנו מחליפים תדרים בקשר, איך אנחנו עושים וכולי, בצורה כזו, בצורה אחרת, ומתי, מה אנחנו מסוגלים לעזור להם בכיבוש חוליקת, הם היו צריכים לתקוף מצפון, ואנחנו מדרום מזרח. עשינו שורה של תאומים, וכשגמרתי את התאומים, אני חוזר חזרה. שוב בדרך הקווים. אז שוב דרך הקווים. הפעם ביום. היה לכם קשר אלחוטי טוב, סביר, בין הגדוד שלכם לגדוד של לקוחות של גבעתי? עם מקוף 300. מקוף 300. שני מקוף 300. זה הקשר שהיה. ואז אני קצין מודיעין של הגדוד, אז אני נמצא במערכת, אני בגלל אחי, שאני מינו אותי שומר עליו, אז הוא בפלוגה יחד עם רפי גינסבורג שנהרג, אז אני הולך לשמור עליו, מרחוק, מה שנקרא. אני זוכר את היום הזה שרפי נהרג, אני זוכר את הידיעה שאמרו שרפי נפצע קשה, ואני מנסה לגשת לשם, ואני מגיע עד, אני עובר ממש בפעתי בית חנון עד לרגלי גבעות החול, והפיצוצים של התותחים הם כל כך רבים, שאני לא מעיז, אני עם שני סיירים, הם אומרים לי, מה, השתגעת? לאן אתה מוביל אותנו? ואנחנו חוזרים חזרה. לא היה לי תפקיד פיקודי, אבל היה לי תפקיד מודיעיני. ואני עובר מיחידה ליחידה, נותן את הידיעות המודיעיניות שיש לי באותו רגע. הייתה לך עדיין פלוגת הסיור הזאת? נכון. אתה פורס אותה בעמדות תצפית ושדיווחים, לשמוע את הכל? כן. היה לך רשת דיווחים? היא הייתה מפוזרת, חלק בחוליקת, חלק בבית חנון, וחלק בחלק המזרחי. כן. אז אתה מנהל את כל הזה בעצמך? כן. את כל רשת הדיווחים? חד משמעי.
אגב, בספר הזה, אומנם, תהילה מצאה בארכיון צה"ל יומנים שלי. יומנים, כלומר, שלא אני, כלומר, אני מסרתי אותם, מי שכתבה אותם זה המזכירה היהודית, יהודית משורר היום. ואפשר גם כן לדבר איתה, היא עדיין בחיים. ושם כל דבר, כל דיווח כתוב. אמנם בקיצור, אבל אפשר לראות את זה. ויותר מזה. ואז אנחנו מתכוננים לנושא הזה שנקרא, אנחנו אומרים עכשיו, נצטרך גם לכבוש את באר שבע, ללכת דרומה, ואני עושה את הסיורים, אני שולח את אברהם, אברום, לסיורים על באר שבע. למרות שאת ה... הסתערות הראשונה עשתה חטיבת הנגב. לא אנחנו נכנסנו לבאר שבע. אתם העברתם את המודיעין, כן. אתם אנחנו העברנו את המודיעין לחטיבת הנגב. לחטיבת הנגב. כן, אני באופן אישי, אחרי שהם נכנסו לבאר שבע, אני מצטרף אליהם. ברור. באופן אישי. ברור. לא כלוחם. ברור. וגם אני נוסע איתם לניצנה. בהמשך, אחר כך. בהמשך. אז המבצע הזה, שקראו לו מבצע משה, הוא היה בעצם ההמשך של מבצע יואב. נכון. אחרי ההצלחה הזו. אני לא מצטרף איתם לאילת. לאילת. עכשיו... אני מצטער עד היום. המבצע יואב, מבצע יואב החל בתקלה בעצם, כי הגבעתי פעלו ממשלטי הצומת דרומה רק אחרי כישלון באזור עיראק אל מנשיה, הכישלון הראשון. אתה נמצא בנקודה שאתה כל הזמן יודע מה קורה גם בזירות האחרות? לא, אני יודע ולא יודע. כלומר, אין, אני אומר, מה שקיים היום, שקצין מודיעין מקבל את הגלם בזמן אמיתי, בסדר? כוחותינו אויב, זה לא היה קיים. לא היה קיים. וגם אתה לא הוצאת... מה שנקרא סיכומים יומיים, סיכום מודיעין, הכל היה הודעות, עדכונים בזמן אמת. כן, אתה תיקח, תהילה שמה רק דף אחד בספר של היומן שלי. אבל יש הרבה, בארכיון צה"ל, כל היומנים. ברור. אז... אפשר לומר שנהיית קמן בלי להיות קמן, בלי לעבור קורס קמנים. זה בטוח. זה בטוח. היית, אבל קציני סיור עשית שזה תפקיד... מפתח בעבודת המודיעין. כן, אבל זה קורס סיור, קורס ממקפים, סיירים בפלמ"ח, זה דבר שונה לחלוטין. זה להכין תיקי כפרים, זה לעשות סיורים, זה להיות טופוגרף מצוין, לקחת מפה ולצלם אותה בעיניים. אבל שום שזה דבר... שזה יש לי עד היום. כן, אבל שום דבר בתחום היומינט, שום דבר בתחום של צילום אוויר או משהו... ואיך אתה מעביר מידע, איך אתה מקבל כן, מידע. כל הדברים... לא קיים. לא קיים. לא הכל היה... לומדים תוך כדי. לא היה קיים. הכל לומדים תוך כדי. נכון. מסתיים מבצע יואב משה, נקרא לזה, בחזית הדרום. אתה נשאר בחזית הדרום עדיין בחטיבה? אני נשאר בחטיבה, אני... מצטרף, קוראים לי שני דברים. האחד, מצטרף לצ'יפיו, בסדר? לפיקוד, שוב, לא באופן פורמלי, אלא הוא בא אליי ואומר, בוא תעשה לי את זה ואת זה ואת זה, ואחד הדברים שמוצא אותי שם זה עמוס חורב, ועמוס חורב... מטיל עליי תפקיד, את עמוס חורב צריך... ריאנת. לפני שהוא נתמנה לוועדת טירקל. הבנתי. הספקתי לראיין אותו. ואז הוא מטיל עליי תפקיד להכין צוות לתכנון המערך הביטחוני של אילת. בסדר? תשאל אותו, הוא זוכר את זה עד היום. הוא עשה, הוא סיפר לי על זה, אבל לא ידעתי שאתה היית בצוות. אני הייתי מפקד הצוות. אוקיי. אז
במסגרת זאת אתה יורד פעם ראשונה לאילת. והוא נותן לי את, את המהנדס בץ, זה הוא נותן. מאיר בץ. כן, אני בוחר לנושא הזה את יוסי בולבוס, אני לא זוכר מה שם משפחתו, אני לא יודע אם הוא חי או מת, ועוד מישהו, אני כבר לא זוכר, ואנחנו יורדים לאילת, זה לקח כמה חודשים, ואנחנו למעשה, בגלל בץ, בגלל הדמיון שלו, מציירים את התוכנית של העיר אילת, מפני שאם אני צריך לבנות ביטחון, אני צריך לדעת, שלום, אנחנו מיד מה קורה? עוד חמש דקות מסיימים. מה קורה? מישהו מגיע כבר? לא, אנחנו צריכים להיות ב-12 אצל זושקה. אז אנחנו צריכים לזוז. טוב, אנחנו מיד... מיזשקה, רב. מה? אצל מיזשקה. מיזשקה. רגע, מה עם נוח פלוג? מישהו ברר איפה הוא? לברר מיד מה איתו? מה? תבדוק אם הוא מגיע ישירות, מה שכנראה הוא מגיע ישירות. לברר איפה הוא נמצא. אנחנו מיד מסיימים. לברר איפה הוא נמצא, אבל... איפה היא גרה? היא ברחוב סוטים. איפה? לא רחוב. לא רחוב. אבל בכל זאת, עד שיורדים... אוקיי, אני כבר יוצא. אנחנו לא רוצים להחליט. אני אגיד זה בשתי מילים. מסיימים פרק אחרון וזה. בסדר. בשתי מילים. שתי מילים. אנחנו בסופו של יום, יש תיק שקובע איפה יהיו בתי המלון, איפה תהיה העיר, איפה יהיו נמל הצבאי, איפה יהיה הנמל הזה. איפה תהיה המצודה, איפה יהיו מערכות ההגנה. תיק מאוד מסודר. מתי אתה מסיים, מתי... זה לקח כמה חודשים. כמה חודשים. טוב, רפי, אנחנו...